אנחנו במהלך השלישי של הדיון בכוכב הלכת של מר סמלר, ולאחר 3 שעות שהקדשנו לספר, ייתכן וכבר אתם תופסים גם מבלי שזה ייאמר מפורשות מפי מה הנושא. טוב, כדי להמריץ אתכם להגיע לנוסחה המדויקת מאוד של נושא, אני פותח היום בעמוד 138 במשהו קצת שונה. טוב, ראשית, יש שיחה, וסמלר מספר איזושהי אפיזודה קטנה. סליחה, זה לא סמלר אומר זאת, אלא בנו של גרונר וואלאס אומר לו כך, שהוא ראה בעיתון ששחורים מדברים שפה אחרת, תינוק אחד התחנן על חייו. איזה תינוק? בעיתונים, תינוק שהוקף על ידי חבורה שלמה של בני 14, הוא התחנן לפניהם לא לראות, אך הם פשוט לא הבינו את דבריו. פשוטו כמשמעו, הם לא דיברו באותה שפה, לא אותם רגשות, שום הבנה, שום מושגים משותפים, אי אפשר להגיע אליהם. הילד מת, התינוק, כעבור כמה ימים מת מן הפצע. אך הנערים אף לא ידעו מה הוא אומר. אוקיי, זה לא הנושא. כאן רק נאמר שהקומוניקציה בין בני אדם היא רעועה מאוד, ועכשיו אנחנו מגיעים לנושא. כיוון שהאפיזודה הזאת שסופרה לו, מדרבנת את סמלר להיזכר באפיזודה ספרותית, לא בלתי מוכרת. וכך הוא אומר, עמוד 138. במלחמה ושלום יש תמונה אחת שלעיתים אני נזכר בה. הגנרל הצרפתי דאווט, שהיה אכזרי מאוד, עליו נאמר כמדומני שתלש מעיקריהם את פאות הלחיים של אדם ושלח אנשים לפלוגות ההמתה במוסקבה, אך כאשר פייר בזוכוב ניגש אליו, הם הביטו זה בעיני זה. מבט אנושי עבר מזה לזה, וחיי פייר ניצלו. טולסטוי אומר שאין אדם הורג יצור אנושי שעמו החליף מבט כזה. טוב, וכך למעשה בתוך הספר הזה, שאני מגדיר אותו כנאו-הומניסטי, צץ עכשיו באופן מאוד מאוד קריסטלי, מאוד צלול, ההומניזם הישן, הקלאסי, שכמובן נמצא אצל טולסטוי, 1869, מלחמה ושלום. אני מזכיר לכם שפייר בזוכוב, בהזיות שלו, המשיחיות, רואה את עצמו כמי שמיועד להתנקש בחיי נפוליאון, והוא מצליח, עם חינוך צרפתי הוא מצליח להיכנס למחנה הצרפתי, בסופו של דבר כמעט מוצאים אותו להורג. זה בספר הרביעי מתוך 4 ספרים פלוס אפילוג עם 2 חלקים, לקראת סיום היצירה. ומה שטולסטוי אומר, הוא חזר ואמר את זה אחר כך בכמה מקומות, לרבות ביצירה הגדולה האחרונה שלו, חאג' מורד, שהוא כתב קצת לפני מותו. יש בני אדם, ובבני אדם אלה יש מהות. זו גישה דרך אגב במובן מסוים קנטיאנית, ולכן היא שייכת לעידן הנאורות. יש איזושהי מהות. המהות הזאת היא אנושיות, הומניות, והאנושיות הזאת היא אוניברסלית, והיא גם קבורה אי שם במסתרי הנפש. היא צריכה להתלקח, אבל היא רומצת תמיד, וצריך איזשהם נסיבות ייתנו לה להתגלות, והנה כאן פייר בזוכוב ניצל בזכות כך. אוקיי. הנושא של הספר הוא מה קרה למהות הזאת, ואם היא עדיין מצליחה להתקיים, האם היא תתקיים בעולם של עכשיו. ולכן יש בספר הבהובים, אני עצמי רשמת לעצמי כמה עשרות כאלה, של דיונים, חלקם קצרים מאוד, חלקם מורכבים יותר, בשאלה הזאת. השאלה של סול בלו היא לא שאלה רגילה, האם יש אדם. הוא כותב את זה ב-1970, בתוך הטראומה של החיים באמריקה, שבשביל אינטלקטואל זו טראומה. אז, לא כל שכן מאז והלאה, אמריקה רק כמשל, כיוון שזה לא ממש שונה במקומות אחרים אחרי מלחמת העולם השנייה. אחרי הטבח, האינטלקטואלים חדלו להיות בעלי השפעה. עוד כמה שנים הם נשארו להיות עם השפעה כלשהי בצרפת, אבל לא יותר מכך. ועכשיו, סול בלו שואל שאלה אקוטית ומעניינת מאוד עבורנו, היום.
האם האנושיות מסוגלת לשרוד בתנאים של היום? ולפיכך הוא בונה את הסטרוקטורות שאת חלקן מניתי בתרשים שקיבלתם, כאשר הסטרוקטורה העיקרית קהל נכבד, עכשיו אפשר כבר לומר זאת, זה המוות. ליתר דיוק, תודעת המוות. ודומני שאתם כולכם צריכים להכיר את אותה מסה מאוד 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 מפורסמת של מונטן, בערך מ-1588, קצת קודם, שאגב היא מעין וריאציה על מסה שהייתה גם מפורסמת בזמנו של קיקרו. והשאלה היא שאלת תודעת המוות, אבל לא תודעת המוות במובן האקזיסטנציאליסטי, כאן נכבד. במובן האקזיסטנציאליסטי, שזה צץ לראשונה ותפח לשיא אדיר אצל היידגר, ולאחר מכן מופיע גם אצל ז'אן פול סארטר וגם אצל קאמי, המודעות של האדם למותו היא היסוד המרכזי, הבלתי ניתן לשינוי של חייו. כמובן שהיידגר, ז'אן פול סארטר ולאחר מכן במיוחד קאמי, מושכים מזה את המושג אבסורד, כיוון שאיזה סוג של משמעותיות, של סיגניפיקציה, אפשר לרקום בעולם שבו האדם, שהוא הישות היחידה בעלת תודעה, הוא סופי ולכן נדיב וחסר משקל. ובכן, הם משכו את זה לכיוון של מהי המשמעותיות של העולם אם בכלל. בנאו-הומניזם השאלה היא יותר פשוטה ויותר פרקטית, פחות מטאפיזית. האם אדם יכול לעשות משהו שמן הראוי שיעשה? בעולם שבו בני אדם כפופים ליצרים, למקריות, לתאונות קוסמיות ותאונות היסטוריות, לסכלות ממארת שהיא מצב טבעי מאוד לרוב האוכלוסייה, לבורות שהולכת ומכרסמת באותן נישות קטנות שהולכות ומצטמקות של תרבותיות שהייתה עוד בעבר, איזשהו מוצר מאוד אליטיסטי של חינוך קלאסי. זו שאלה שהוא שואל בהרצוג פה ואחר כך במתנת הומבולט, בשלושת הספרים האלה במיוחד. ומה בעצם קרה שמסרבל כל כך את השרידות של ההומניות? בואו נציץ בעוד כמה קטעים שעוסקים בזה. אני עכשיו ניגש קצת קודם. סימנתי את הקטע הזה כעוסק במהות האדם, אבל נקרא. עמוד 127. המין האנושי חוזר ועושה שוב ושוב אותם מעשים של פיגור. אותם תעלולים ישנים מגוחכים מצערים, התייחסויות אמוציונליות, תשוקות שאין ליישמן בצורה חיובית. שוב ושוב הוא מנסה, המין האנושי, כן, לתת פורקן ולרוקן את החזה מזעקות כאב מסוימות, מלהטים מסוימים. איזה שיווי משקל חיובי ייתכן? כלום מאבק נלהב זהו בסך הכל חסר שחר. הרי זהו גם בנק המרץ של כוונות נאצלות, נביחה, שריקה, פטפוט קופים ורקיעת רגליים. ברם היו זמנים שהאהבה נראתה כאדריכל הגדול של החיים. כלום לא היו זמנים כאלה. אפילו הטיפשות עשויה לעתים להיות מעוצבת כרגע זהב למעשים גדולים, לא כן? אך כלום יש תרופות וכו' וכו'. אני שב במדגיש, זה רומן חשיבה. יש בו פשוט רעיונות. יש בו הרהורים מפותלים, הרהורים קשים לקריאה. כאשר, אני שב למשפט הקודם שלי, הסטרוקטורה המרכזית שנפרסת ממש מעמוד מספר 2 בספר ועד לעמוד האחרון שאותו נקרא, היא מותו של אדם. של מי? אתם כבר יודעים. ובכן, אני מזכיר לכם את האדריכלות הדמותית, את הדמויות המרכזיות. השנה היא, עשיתי חישוב על פי סימנים מפוזרים מאוד ומבוזרים שאפשר לצוד אותם פה ושם. סמלר הגיע לארצות הברית אחרי שניצל ב-1947 עם ביתו שולה. שולה עכשיו היא בת 40. מי שהביא אותם לשם הוא אחיין, כזה אחיין במעורפל, בשם דוקטור גרונר, שהוא גינקולוג, שעבד כנראה גם עם המאפיה, היה חבר שלה קילוצ'יאנו, הוא התעשר, נאמר כאן חד משמעית שהוא מעולם לא אוהב את המקצוע, הוא סנא, הוא כירורג, הוא לא אוהב את זה, אבל הוא עשה את חובתו. נאמר כאן שהוא חי עם אישה גבוהה ממנו במעלה, הוא יהודי וגם יהודייה,
רק היא מהאגף הגרמני של היהודים. הוא אוסט-יהודה, הוא אני יודע, מפולין של אז, ולכן היא הייתה גבוהה ממנו בהיררכיה, ולכן היא ניסתה לעצב אותו, שיהיה יותר קומילפו. ובסדר, הוא הלך את כל הדרך לקומילפו, למרות ששרד בו איזשהו סוג של ויטליות, איזו שהיא סמויה, שהתבטאה בבגדים מגונדרים, בהתיידדות שלו עם אנשי המאפיה, כלומר, נשארה בו איזושהי שובבות כזאת שהיא לא קומילפו. הוא התעשר, הוא רכש אחוזה אדירה, הוא רכש רולס רויס. כמה התקנאת לשמוע שרולס רויס הכי מפואר שיש בארצות הברית, עולה, אתם יודעים כמה? $20,000. קורקינט אתה לא יכול להשיג בישראל $20,000. קורקינט מאיכות טובה. עכשיו, עם נהג, הנהג הזה היה בעבר איש מאפיה, הוא מאוד נאמן למשפחה, עובד איתן כבר 19 שנה. האישה הייתה אישה שמבחינתו לא הביאה לחיים כל חשק, או סוג של ססגוניות אירוטית או משהו מהסוג הזה. הייתה אישה טובה, הוא בוודאי היה נאמן. ולכן נאמר פה בכל מיני שברירים, פרגמנטים, מיניאטוריים של אישיות נגזרת, שהוא בעצם היה אומלל. רק מה? הוא עשה את חובתו. וזו נקודה מכרעת. הוא היה צריך להיות כך, הוא היה כך. יש לו בעיה עם שני ילדיהם. האישה מתה בינתיים. ילד אחד הוא קורא לו, האבא קורא לו שוטה עם איי-קיו גבוה. הוא לא יכול לעשות שום דבר מוצלח. כל הרפתקה או הרפתקה פיננסית או אחרת שהוא נכנס לתוכה, חקוק על פניה מלכתחילה והפריורי שהיא כישלון מועד. אבל הוא מאוד אינטליגנט, יש לו איי-קיו מאוד גבוה, יכול היה להיות אדם מצליח. לומה? לו לא הייתה בו הטריוויאליות הזאת, טריוויאליות של הנשמה. והוא חשוב פה, כיוון שאתם מבינים, מה שסול בלו רוצה זה לעשות עבודה נאמנה של ספקטריזציה. הוא רוצה לחסות את התחום. כמובן, הוא לא יבנה עכשיו 100 דמויות, אבל הוא בונה תריסר או 10 דמויות, שכל אחת מהן, כפי ששרבטתי באותו תרשים בסיסי, מייצגת משהו, ואני שב ומדגיש, אין שום סממן של אלגוריזציה בדמויות האלה. דמויות ריאליות לחלוטין, קוהרנטיות, רקומות עם רזולוציה מאוד מאוד צפופה. הן לא אלגוריות. הן לא קונספטים אלגוריים, כמו ביצירות גדולות. יצירות גדולות יכולות להיות אלגוריות. אולי מהאלגוריות הגדולות שאנחנו מכירים במאה ה-20, זה 1957, אחותם השביעי של ברגמן. אבל כאן לא, הדמויות האלה הן דמויות ריאליות. יש את וואלאס, הוא שותה. הוא שותה במובן הזה שהוא לא יכול להתנהל בחיים בצורה רציפה, ועם איזה שהן תכליות אמיתיות. הוא משנה את דעתו כל רגע. ואז הוא נכנס להרפתקאות פיננסיות שמחריבות את הרכוש, אמנם לא שלו אלא של אביו, אלא שאביו מספיק עשיר כדי להתיר זאת. טוב, יש את אנג'לה, שהיא דמות די ראשית כאן. היא המיניות שלוחת הרסן. היא בחורה טובה, היא יכלה להיות, בעולם אחר היא יכלה להיות נזירה, מנזר. בעולם הזה שיש בו מין הפקרות מינית מתודית, כלומר שבני אדם בגיל מסוים, עם מראה מסוים, עם יכולות פיננסיות מסוימות, יכולות להתיר לעצמן כל חשק גם בלי שיחשקו בו. אז מה שקורה איתה זה שהיא מסרכת את דרכיה לפי הנורמות המקובלות בגילה, במיליה הזה. היא לא יותר גרועה מכל אדם אחר, ואביה מבין זאת. רק שהרי אביה הוא בכל זאת יהודי מגליציה, לא מגליציה, מלודג' או משהו כזה. ויש בו איזשהו צד פנימי, הוא גם גינקולוג, הוא התרועע עם המאפיה, כלומר, אתם מבינים, זה לא שיש משהו שלא נודע לו, זה לא שיש משהו שמפקיע עכשיו ומסמר את שערו מפאת איזושהי פוריטניות יתר, ממש לא. אז לא מוצא חן בעיניו. בייחוד שהוא רצה, כאב טוב ואוהב, שהיא תתבסס באיזה שהם חיים נורמטיביים, ולבסוף, אני כבר אספר לכם למי שוודאי לא זוכר ולא מכיר, לבסוף הייתה איזושהי קוניונקטורה אפשרית עם בחור שהוא בעל מעמד, ומצא חן בעיני האבא, וזה הלך לקראת. עד שהם נסעו למקסיקו, ושם הם עשו רביעייה, בכל מיני טרנספורמציות, ככל
התיר הדמיון והחוקים של מקסיקו. עכשיו זה בסדר, כי המחזר או הארוס הסכים ואפילו היה נלהב. כשהם חזרו במטוס לארצות הברית הוא היה פחות נלהב. והאבא כשהוא שומע על זה אחוז פלצות, והדברים האלה מתפשטים. כלומר מישהו סיפר, החתן סיפר. הוא סיפר, לך תדע למי. בסוף זה מגיע לאוזני איליה, שאני מזכיר לכם. איליה מהרגע הראשון שאנחנו פוגשים בו, ועד לרגע האחרון, נמצא ראשית בבית חולים, בחדר פרטי עם אחות פרטית, מטופל היטב, אבל בלי כל תקווה. הטיפול שהוא מקבל, כפי שהוא עצמו יודע זאת בתור רופא, הוא טיפול סרק. שאולי מעכב את מותו כמה ימים. הוא עומד למות, הוא מבין את זה. ולכן לכל אורך הספר, וזו סטרוקטורה מאוד מעודנת ועם הרבה מאוד פאתוס, יש שם אדם שהולך למות, עכשיו, לא בעוד שנים, הוא יודע זאת, ולכן כל שיחה וכל חשבון שהוא עורך עכשיו עם עצמו ועם הסביבה, הם סופיים. כלומר, הוא לא יכול להרשות לעצמו כבר להיות טריוויאלי. הוא צריך, אתם יודעים, לנבור ולצוד את הדברים החשובים של נשמתו, וגם אגב, ולכן יש לו אינסוף שיחות עם עורך הדין שלו, גם לנווט את הונו הרב לכיוון כזה או אחר. אולי הוא ישאיר את כל זה כתרומה לבית חולים. הוא כל כך לא מרוצה מהילדים. מהבן כבר אמרתי, והבת עכשיו שההוריקר נדמה לי שמו, הארוס שלה עזב, והאבא אומר לה, מי התחתן איתך? הוא עכשיו התחתן איתך, היא אומרת, אבל הוא רצה את זה. נו טוב. אבא אומר לה, ברוח הזמנים הישנים, הוא רצה את זה, אבל עכשיו הוא לא התחתן איתך. ולכן הוא נמצא בתוך סוג של ייאוש. העוגן שלו לחיים זה הדוד, שוב דוד במרכאות, מר סמלר, שהוא קורא לו דוד לכל אורך הספר, שהוא הביא אותו יחד עם שולה ב-1947 לאמריקה. הוא, אני מזכיר לכם, במשך כל השנים לתומך בהם פיננסית, סידר להם מגורים, סידר להם כל מיני דברים, ובעצם הם כמעט לא יכולים לשרוד כלכלית בלעדיו. לכן גם סמלר יודע באיזשהו מקום, שימו לב, שכדאי לו לשמור על יחסים טובים עם הבת. עם הבן יש לו יחסים טובים, על הבן, לך תדע, כנראה שאבא ישאיר לו כמה דולרים לחודש, פשוט על ידי איזושהי קרן, כדי שהוא לא יימצא שם כפושט יד במוקדם אפילו. ולכן הרכוש, במידה, יש שם רכוש גדול, יימסר לידי הבת, והוא יהיה נתון לחסדה של אנג'לה. אבל סמלר לרגע לא מביא את זה בחשבון, למרות שברגע מסוים הוא אומר לה, כשהיא אומרת לו, דוד, אתה מכעיס אותי קצת, הוא אומר לה, תקשיבי, מבחינה פרקטית, עדיף לי לא להכעיס אותך, אני מודע לזה. אבל אני חייב לומר לך דברים מסוימים. ואז הוא אומר לה, דברי תוכחה. למשל, הוא אומר לה, וזה בעצם היום האחרון, יום חייו האחרון של אביה. היא הגיעה, היא כמובן נזעקה לבית החולים. מתוך בהלה ומתוך אהבה. ומתוך הכעס שיש ביניהם, בינה ואביה. כי אביה לא הסתיר יום קודם את דעתו, כן, באופן מאוד מאוד חריף, ובכינויים מאוד מאוד משפילים שהוא הטיח בה. הוא אומר לה, סמלר, אבל לא היית צריכה לבוא עם הסמלה הזאת, כלומר זה לא סמלה, זה אריק קטן, כן, שמתנוסס במקום לא מובן, והיא אומרת, מה עכשיו זה הבגדים שלי? מה, אני בבוקר קמתי, הייתי צריכה לרוץ, תפסתי איזשהו בגד ראשון, כמו שכולם הולכות. הוא אומר לה, סמלר, אבל תקשיבי, בהתחשב בדינמיקה שפרצה פה עם אביך, עם איליה, לא עדיף שאת לא תיראי לעיניו כך? ואז היא אומרת לו, שוב, דוד, אתה מאוד מכעיס אותי בשיפוטיות הזאת. והיא אומרת זה מתוך כך שהיא רוכשת לו כבוד. אבל שימו לב מה סולבל עושה בינתיים. הוא מבהיר לנו עד כמה ערכים מהסוג הישן הם אכן ישנים, וסוגם כבר לא תקף לכלום, הם ארכאיים וגרוטסקיים. עכשיו, מאחר שסמלר הוא פריסקופ אנושי, ובעל תודעה יוצאת דופן, גם מבחינת ההשכלה וגם מבחינת הרפלקסיה שלו על עצמיותו
כאדם ועל מרחב ההשכלה שלו, כי הוא אדם גם מאוד רפלקסיבי, הוא יודע זאת, הוא אומר לעצמו, באמת מה הערכים שלי, או השיפוטיות שלי, או מה שאני ינקתי שם בתור אנגלופיל מגוחך באנגליה, לפני מלחמת העולם השנייה, מה זה שווה בכלל? מה זה שווה להתקלות שלי עם הכייס השחור? מה זה שווה ליכולת שלי לנסוע ברולס רויס באמצע מנהטן? מה זה שווה ליכולת שלי להטיף מוסר לוואלאס, שיש לו פשוט רעיונות שלי מעולם לא היו? נכון, כולם אימבצילים, אבל אלה רעיונות. רוצה לשנות את העולם. למעשה סול בלו בנה דמות שהיא לא אנחנו, היא משהו גם יותר גבוה וגם יותר עתיק, והיא התרבותיות, או מה שאני בשיעורים שהקדשתי לנושא קורא, כעניין מותגי, תרבות המערב, תרבות המערב הגבוהה. תרבות המערב הגבוהה. זו שהתחילה עם הפרסוקרטים והמשיכה את חייה עד שקמלה ודעכה, בעיקר אחרי מלחמת העולם השנייה, וחדלה מלהתקיים. סול בלו תופס את זה כבר ב-1970. הספר הזה הרבה יותר פסימי מהרצוג. אזכיר לכם אפילו במה, כי סיפרתי לכם את האנקדוטה. אחד המעשים הקבועים של הרצוג, הגיבור שלו ב-1964, זה להתכתב עם מתים גדולים, עם גתה, עם שילר, עם שטובריון, אני יודע מה, עם סנקה. ההתכתבות הזאת היא החוסן שלו. עכשיו, ב-1970, מבחינת סול בלו כבר אין התכתבות. אף אחד מאלה, כשהם נזכרים פה אלה, זה לא בשביל להתכתב איתם. להפך. זה כדי להוקיע את האי-רלוונטיות שלהם לזמננו. מה ייתן לי עכשיו סנקה? מה זה רלוונטי לחיים שם בחוץ, לקייס השחור, או למותו ההולך וקרב של איליה? שאני מזכיר לכם, הדימוי האדיר שרקח כאן סול בלו, זה לא שהוא סתם רובץ שם והולך למות, אלא שמה שעוצר אותו עכשיו מלמות, לא עוד יום-יומיים זה בורג. יש לו מפרצת. אדם עומד להציף את מוחו, ולכן יש פה הרבה דימויים של הצף. אדם עומד להציף את מוחו באופן ליטרלי, לא פיגורטיבי. אז בינתיים הצליחו עם בורג, פשוט בורג, סטנט, כן או משהו, איכשהו עוד לבסט את הזרימה של אדם, אבל הבורג הזה הולך, כלומר, מה שמחזיק אותו, במקום הולך ומתפורר. למעשה, סול בלו מדבר פה על מכונות. המכונות מחזיקות אותנו בחיים. יש סיפור מפורסם של אי.אם פורסטר. המכונה עוצרת. אבל מי מחזיק את המכונות? בואו ניגש לעוד רפלקסיה מעניינת מאוד שלו. מי מחזיק את המכונות? יש מומחים למכונות כאן נכבד, מהנדסים, אני יודע, מהנדסים מכל מיני סוגים. אני בעמוד 133. כיצד יכול הלא מומחה, מי שלא מהנדס, כן, הבור, להיות חזק כל צורכו לעמוד בפני ניסים טכניים אלה העושים ממנו איש יער חסר בינה, על ידי חזון, על ידי תואר קמאי, בטרם כתב, כלומר בעידן האנאלפביתיות, על ידי כוח טבעי, על ידי שלמות נאצלה. ילדים מעלים באש ספריות, לובשים מכנסיים פרסיים ומגדלים זקן לחיים. זוהי השלמות הסמלית שלהם. אוליגרכיה של טכנאים מהנדסים, האנשים המריצים את המכונות הכבירות, שהן לאין ארוך יותר מסובכות ומשוכללות מן המכונית הזאת, המכונית זה הרולס רויס, יבואו לשלוט על משכנות עוני רכבי ידיים לאי נוער מתבגר בוהם משטוף סמים וכולי. וכאן כמובן סמלר חוזר במודע לווריאציה יותר מתוחכמת על הספר הראשון מ-1895 של אג'י ווילס, הראשון בתחום הזה, לא הראשון כספר שלו, The Time Machine, 1895. אני מזכיר לכם שב-Time Machine יש עולם בעתיד, שבו יש למעלה ולמטה. למטה הטכנאים השחורים, הם שחורים קטנים וקניבלים, והם איכשהו עוד, לא שהם יודעים איך, אבל הם מופקדים עדיין על המכונות. למעלה חיים האילוי, לאלה שלמטה, אם זיכרוני לא בגד בי, קוראים מרלוקס. אלה שלמעלה קוראים לה אילוי,
E-L-O-I, והם מקסימים, הם כמו מימוזות, הם כמו איזה שהם צמחים מפוארים, עדינים מאוד, יפים מאוד, חסרי שכל מאוד, חסרי יכולת פעולה מאוד, וטעימים מאוד למורלוקס, שכל לילה יוצאים כדי לתפוס להם כמה לאכול. והם לא מסוגלים לשלוט בעולם. אלה שלמטה עדיין מטפלים, לא יודעים מה הם עושים בעצם, הם רק קיבלו את זה כמסורת. אלה שלמעלה הם פשוט חסרי שכל לגמרי. לא, יש להם שכל, הם עוסקים באסתטיקה, באומנויות, בשירה, נטולת חריזה וכו'. זה מה שדמיין אג'י ווילס ב-1895, בעצם ברומן הראשון שנחשב באופן רשמי כרומן סיינס פיקשן. שם זה הומצא. והנה כאן אומר, אל תשכחו שאג'י ווילס הוא האורים והתומים. פה. אבל מה זה אורים ותומים? אני עולה בדעתי שצריך לשכלל את הביטוי בעברית ולומר אורים ותמים. בואו נמצא. רשמתי לעצמי איפשהו את התפיסה של ווילס. טוב. 16. הבעיה היא שיש לי פה 40 מקומות ויש לנו זמן אולי לארבע. טוב. כן. טוב, אני בעמוד 104 קודם כל. עמוד 104. העקשנות, הדחף השיגעוני שברעיונות מסוימים שהם נועלים כשלעצמם מלכתחילה, רעיונות נועלים שהחזיקו מעמד במשך מאות שנים, הם שוררו בו תגובות מוזרות ביותר. שיגעון הגדלות שלו היא 14, שקם לתחייה בדגול, נאו שרלמן, כפי שאמר מאן דהוא, או שאפתנותם האימפריאלית של הצארים בים התיכון, הללו ביקשו להיות הכוח הימי השליט, ערגה טיפשית בת 200 שנה, וזאת מטופחת בחסותה המהפכנית של הקרמלין, העושה למענה עדיין באותו אופן, עושה למענה, כלום אין זה משנה, ששלטון צו באמצעות אוניות חמושות ירד לטמיון במהרה, כמו שעבד כלח על אשור בניפל או על אלי מצרים שראשם ראש כלב. מה שסנדלר כאן מהרהר בו, נו כמה שזה מצחיק בזמננו עם פוטין באוקראינה, זה בשביל מה הם עושים את זה? למה? רוסיה באמת הייתה מאוימת על ידי אוקראינה? מישהו יכול בכלל לחשוב כך? למה שהוא יעשה את זה? נו טוב, כי פוטין רוצה להיות התחייה של הצאר, של פטר הגדול, פיוטר הגדול, לא סתם צאר, וכמו שהיטלר רצה להיות התחייה של איזשהו רייך קמאי, שהגורל הפקיד אותו למשול בעולם, רעיונות, אלה רעיונות. רעיונות הבל, אומר סמלר. אחד מהרעיונות האלה הוא שואל, השאיר בחיים ובשלטון את אשור בניפל? או את הפרעונים, כשאומרים ראש קיר הכוונה לפרעונים? מישהו מהם עוד בשליטה? הוא או שושלתו? כלומר, בעצם סמלר שואל, למה לא למדנו, אתם הפוטינים למיניהם, למה, הרי אתם לא כולכם בורים, כן, יש ביניכם משכילים, אתם לא למדתם שכל האימפריות האלה קרסו והפכו לאבק? אז בשביל מה? שימו לב, הוא לא אומר בשביל מה כיוון שאתם גורמים נזק לאנושות, הוא לא אומר את זה, פשוט חבל לבזבז אנרגיות, אלא מה נשאר מזה, איך הרעיון הזה מתבצע בסופו של דבר בהיסטוריה, הוא לא מתבצע, כן, אתם מבינים, זה כמו ללכת עכשיו למצעד האיוולת. החיים הם מצעד איוולת, בין אם החיים של הבורים המסכנים שנמצאים שם למטה ולא יודעים אפילו איך להפעיל את המכונות, ואם יישארו בלי בארות, הם תוך יומיים יסופו, יגבו בצמא, כי הם לא יודעים מאיפה המים האלה זורמים ולמה. והאליטה הטכנולוגית או הטכנוקרטית של אלה שכן יודעים למה, אז הם עדיין עושים בדי עמל ובחוסר חשק רובם ככולם, הם מחזיקים את המכונות. וסמלר, שניצל ממוות בקבר, אני אספר לכם, כי יש פה ברגע מסוים הזיכרון הזה מהבהב. הוא ואשתו חפרו קבר לעצמם, עם עוד רבים שם. לא בזבזו עליהם גזים, פשוט התכוונו לראות בהם, אבל הם בנו, אשתו, כיוון שהוא היה אדם כזה מלכתחילה, מילדותו חלוש,
שימו לב עד כמה סול בלו מסוגל פתאום לפרוח עם איזושהי אמוציה מזוככת ונפלאה מבחינת השרידות שלה בזיכרון של הקורא. אשתו חמלה עליו, היא ניסתה לעזור לו בחפירת הקבר, היא הייתה יותר חזקה פיזית. זה מאוד עזר להם כעבור 5 דקות. כשהם שניהם עם עוד רבים אחרים הוטלו לתוך הקבר, ירו בהם בתתי מקלט, ובסוף הטילו לקבר כך וכך טונות של עפר. ואז הוא אומר, במקרה לגמרי, אם היה שם עוד סנטימטר של עפר מעל ראשו, הוא לא היה מצליח, ככה הוא קצת התחיל לחפור כדי לא להיחנק, ומצא את עצמו בחוץ. כאילו גח מרחם בשנית, בלי עין, אבל חי. אשתו נשארה שם בפנים, בעוד מאות או אלפים. לא הצליח להגיע בסופו של דבר אל החיים, פה. עכשיו נוסע ברולס רויס, במנהטן, כדי לבקר רופא שהולך למות. מוקף בבחורה שהוא לא יכול לשאת שהיא ביתו אהובה, בבחור שזה עתה התרסק עם המטוס שלו באיזושהי הרפתקה עם בצילית, אבל מאחר שהצליח לבצע כנחיתת אונס, אז הוא מאושר, כיוון שהוא סוף סוף הוא יכול לזקוף לזכותו איזשהו הישג. אם הוא לא היה פורח עם האווירון הזה מלכתחילה, הוא לא היה זקוק לאותו הישג. אבל הוא מאושר. אחד הרגעים המועטים שהבן מאושר עכשיו. אמנם הם יצטרכו לשלם הון עתק לבניין שהוא נפל עם המטוס עליו והרס אותו, אבל מה אכפת לו? באותו הזמן, שימו לב, במקביל לגבייתו שהולכת ונמשכת של דוקטור איליה גרונר, הבן מטפח, איך נקרא לזה? מזימה, או ליתר דיוק, תקווה, שלפי האגדות של המשפחה, לפי המיתוס המשפחתי, באחוזה שלהם, יש אוצר ענק, אתם יודעים, של כסף שחור אמיתי, cash money, שהאבא צבר כשהוא עשה הפלות ועוד כל מיני שירותים למאפיה, ובוודאי הם לא נתנו לו כנגד חשבוניות איזושהי משכורת. מאחר שבאגדת המשפחה הוא צבר כך וגם הסתיר, כי הוא גם לא צריך את זה איפשהו בבית, אז וואלאז מגיע לבית והורס אותו. הוא פותח שם איזשהו צינור ומטביע את כל הבית. לא נשאר מהבית הזה שהוא ארמון של זכיות חמדה מיותרות, כולו, כן, מקושט באין סוף אביזרי ממאות קודמות שאיזשהו מרהט פנים, אומן ידוע עם משכורות שלא תיאמנה, עשה בעל כורחם, כיוון שזה מה שהם קנו יחד עם המעמד. אז הוא הורס את כל זה, הבן והוא לא מוצא כלום. זה לא אומר שהאגדה לא ממשית. אבל עוד קטע ועוד קטע, עוד רחש ועוד רחש, מהרבה פינות של המציאות שלנו, מגיע אך ורק למסקנה דיאגנוסטית אחת. האנושות היא טעות של הטבע. את זה אומר אתאיסט. מאמין יאמר טעות של אלוהים. אלוהים כבר אמר את זה במבול. טעות. פשוט לא עשוי היטב האדם. עכשיו, לו זו הייתה המסקנה, לא היינו בנאו-הומניזם. לו זו הייתה המסקנה, היינו בנטורליזם, או בסוג של ניהיליזם קוואזי אקזיסטנציאליסטי, כמו ברומן שאנחנו קראנו כאן סוף הדרך של ג'ון בארד. תראו, במאה ה-20 יש לא מעט אסכולות, או אולי אוטוסטרדות של חשיבה ספרותית. יש ניהיליסטי, ויש אתאיסטי, ויש קרניבליסטי, ויש אקזיסטנציאליסטים, ויש סופרי אבסורד, שזה משהו אחר. ויש קתולים כמו היינריך בל או גרם גרין או מוריאק, או לא קתולים אז יאנסניסטים. יש הרבה מאוד אוטוסטרדות תמטיות שאחדות מהן גם מיוצגות על ידי מיתוג פילוסופי מוכר ואחדות לא, או שהן שטנש של דברים אחרים. ואם אני ממתג את סול בלו, ובמובן זה מבחינתי הוא הציר המזהיר ביותר של המותג הזה כנאו-הומניסט, אז מה שאמרתי כרגע הוא בוודאי לא מוליך לשם. הוא מוליך לנטורליזם פסימי. או סוג של, אני אומר, ניהיליזם כגון אצל ג'ון בארד. ניהיליזם קוגניטיבי, כלומר אין שום דבר בעולם, וזה מה שיש.
שם אנחנו מסיימים. זה סוף הדרך. זה הטרמינל. אבל זה לא פה, כפי שמיד נראה. פה יש חיפוש שמאחוריו אתגר, והאתגר הזה הוא האידאה של הנאו-הומניזם. השאלה היא, אחרי שאתה משקיף על כל זה, מאחר שאתה מכיר את העולם העתיק וגם את האוטופיאניזם האוולסיאני, לא זיהיתי עכשיו את הקטע פה למרות שהוא מסומן, אבל לספר לכם, הוא מספר שם קצת על ווילס. הוא בין השאר בשיחה עם ביתו, הרי ביתו גנבה את הכתב יד של דוקטור לל, כדי שהוא יקרא, כי זה עוסק בלבנה וקשור בווילס. למה? כי מבחינתה אביה עומד לחבר את החיבור הדפיניטיבי על אג'י ווילס. ושואל אותנו סול בלו, ושואל גם סמלר את ביתו, לא במונחים אלה, מי בכלל מעוניין לקרוא היום איזשהו חיבור דפיניטיבי על אג'י ווילס? מי בכלל זוכר אותו? ואלה שעוד זוכרים אותו, אם יש להם תודה ביקורתית, יאמרו בדיוק את מה שהוא אומר. הוא אומר לה, תקשיבי, עומד לו שולה, אבל אבא, אתה קראת את כל הכרכים שלו. נו, מי עוד כמוך יכול לכתוב משהו דפיניטיבי? אומר לה סמלר, easy down. קודם כל, גם אני לא קראתי את כל הכרכים שלו. האדם הזה כתב מאוד הרבה. הוא כתב למעלה מ100 חיבורים, אחדים מהם של 1,000 עמודים. אבל קראתי הרבה. ואז הוא אומר לה משהו בנוסח זה. מי בכלל יהיה מעוניין בכך? והיא אומרת לו, זה בשביל הנצח. זה בשביל התרבות. הרי פה לא שאלה של פופולריות, למרות שהיא כמובן חומדת בדיוק את הפופולריות ואת ההתפרסמות. אבל היא מוכנה להיות מספיק בת טובה של אביה, האליטיסט, כדי לומר זה בשביל הנצח. ואז הוא אומר לה, אבל זה הכל לא נכון. ואני עכשיו אסכם לכם, כמי שגם הכיר את הכתבים של אג'י ווילס. וכבר אמרתי כאן, אג'י ווילס הוא ההומניזם הנאורותי הקלאסי. מה הוא אומר? מה שאנשים חשבו, אנשים כמו רוסו, אנשים כמו דידרו כמובן, אנשים כמו וולטר, 1750, 1760, לפני המהפכה. לשם כך הם עשו מהפכה. אנחנו בדרך הנכונה. נכון, צריך לארגן מחדש את המבנים הקלוקלים של הריבוד החברתי המעמדי. אנחנו מסוגלים לדעת מהי האוטופיה, ואנחנו מסוגלים לגשת לשם. בשביל זה אנחנו מהפכנים. נדבר אחר כך על סן-ז'יסט, הפילוסוף של המהפכה הצרפתית, כן, ותלמיד של רוסו. על דנטון. כלומר, הם לא סתם עשו מהפכה. הם היו אוטופיאניסטים, בדיוק כמו לנין. הם רואים את המקום הטוב שאליו האדם עשוי להגיע, שואף להגיע, וגם יגיע אם ייתנו לו את הכלים. זה הומניזם בשיאו הקלאסי. זה הומניזם מספר אחד. בזמן החדש, כי בעבר היו הומניזמים קלאסיים. אחר כך זה התחיל לבצבץ, כפי שכבר אמרתי כאן, עם אנשים כמו ארסמוס. אבל זה הגיע לשיא הראשון בנאורות, בקודקוד הנאורות, נאמר במחצית המאה ה-18, ואז התחיל לערער על כך, מי שהתחיל את דרכו כנציג גדול של הרומנטיקה, גתה. וכבר ציינתי כאן בשיעור הראשון, גתה התחיל לערער על כך מנקודת תצפית שמוצאת מאוד חן בעיני סול בלו. מנקודת תצפית של ריבוי סינגולריסטי. כלומר, מבחינת גתה, כפי שהוא מציג את זה בעיקר בפאוסט ב-1808, האדם לא ניתן למיצוי, ואוטופיאניזם זה מיצוי. אוטופיאניזם פירושו, הנה אני רואה את התחנה האחרונה, אני יודע לסרטט אותה, לשרבט את הקווים המוליכים אליה, ועכשיו אני צריך להתניע את המהלך הגדול של השגת האוטופיה. ואני אעשה את זה. או אם לא אני אעשה את זה, בעוד 1000 שנה יעשו את זה. העיקר שהרעיון קיים. גתה בעצם התחיל לחשוב על כך שאם נגיע להסבר סופי של האדם בתחנה האחרונה של האוטופיה, האדם יחדל להתקיים כמשהו רבגוני, אמיתי, אותנטי, או אם להשתמש בביטוי שהפך פופולרי אחר כך בעקבות קירקגור, סינגולרי. הסינגולריות של האדם תיעלם. הוא יהיה רדיוסבילי, זה ביטוי שכבר השתמשתי בו כאן. יאמרו, הוא אינו אלא. ואז יפעילו, סוציולוגיה, פסיכולוגיה כלכלית,
תיאוריות כאלה ואחרות, שימצאו את האדם ויכלאו אותו בתוך נוסחה, בדיוק כמו שהתיאוריות בפיזיקה, בבוטניקה, בביולוגיה, כולאות את החומר או את החי בנוסחה. גתה התרעם על כך. סול בלו גם כבר ינק מה שהגיע אחרי גתה, את הריאליזם ואת הנטורליזם, כלומר את הנוכחות המסיבית של המציאות. כשסול בלו בונה לעצמו את הרעיונות שלו, הם נמצאים בתוך אגם שלתוכו מובילים כמה וכמה נהרות, שאין ביניהם קשר, ולמעשה במובן מסוים הם בלתי מתמזגים, הם אינקומפטיביליים. הנער של ההומניזם הקלאסי האוטופיאני, שהורס את הסינגולריות של האדם, התפיסה שהאדם הוא אישי, כלומר ייחודי, הוא לא ניתן למיצוע סטטיסטי או אחר באמצעות נוסחאות רדוקטיביות, פלוס הריאליזם, היינו שיש התמודדות עם הכלכלה, עם החברה וכל שאר הגורמים, לרבות ההיסטוריה. 4, הנטורליזם, שאומר בדרך כלל המציאות מנצחת. ואם אנחנו נטורליסטים, נאו-מרקסיסטים, אז אנחנו יודעים שהאדם מלכתחילה כבר מובנה לתוך בורות, לתוך טיפשות, לתוך חוסר רפלקסיביות, כיוון שהרייטינג של אלה יותר גבוה. ומבחינה מסחרית קל יותר להשיג אותם, הם עולים פחות כסף, ומבחינה שיווקית קל יותר להפיץ אותם, כי הם לא מגיעים אליך בשום תביעות, קל נכבד. אומר בסוגריים, אתם יודעים את התזה הזאת שלי. זה מה שקרה לאוניברסיטאות, למכללות ולגופי ההוראה הגבוהים ב-30-40 השנים האחרונות. הלקוח שולט, הלקוח הוא מי שמשלם, זה התלמיד. אתה לא מתחיל בלתת לו ציונים פחות מ-90, שגם ב-90 הוא נעלב וגורם לכך שתסולק בשנה הבאה. זה מתחיל כבר בתיכון ובספר יסודי. שהרי אם בכיתה מסוימת דורשים יותר ולכן הצאצאים הגאונים שלנו שלומדים שם לא קיבלו לפחות 100, אז אני אבוא למנהלת והמנהלת תפטר את המורה הזאת, או שתבהיר לה מהי הלוגיקה הנוכחית, הפדגוגיקה הנוכחית. התוצאה היא שהטמטום הבסיסי של האדם, כלומר חוסר הרצון שלו לחשוב מחשבות מורכבות, בשביל מה הוא צריך להתאמץ? הטמטום הזה זוכה בעצם לגושפנקה, כי המטומטם של היום גם יוצא לעולם עם BA ב-100, כן, עם מלגאות ועם הצטיינות הדקן. אני אספר לכם שבזמנו, לפני כך וכך שנים, היו ניגשים אליי לא מעט אנשים בסוף הסמסטר, סוף השנה. איך זה שלא... ראיתי עכשיו בטקס הקרוב, איך זה שאני לא זוכה בהצטיינות? יש לי ממוצע 97. אני אומר לה, הצטיינות זה מ-97.3. למה? אתם יודעים למה? כי מבחינת רמת הציונים, כולם היו צריכים לקבל הצטיינות. אז ברגע מסוים, סגן הרקטור ישב על המדוכה, ואמר, טוב, אתם פשוט לוקחים את 5% הגבוהים ביותר. לא לפי הציונים, פשוט לפי הזה. יכול להיות שאם יש לך 97.28, אז עד לא. עכשיו, זוהי תפיסה של מרקס. הוא אמנם לא ציפה לגלגול כזה שלה, אבל ברגע שהטכנולוגיה שולטת, וכאשר מוסיפים לעובדה הזאת את העובדה הנוספת שבעולם קפיטליסטי הטכנולוגיה אמורה להפיק לבעלי המניות של החברה והם היחידים שאני מתפקד מולם, אז כמובן שכל הערכים של התרבות הקלאסית הופכים ללא רלוונטיים. אי אפשר למכור אותם, אי אפשר לסחור בהם, הם גורמים נזק כלכלי לכל מי שינסה לטפל בהם. כלומר, הם כישלון פיננסי. והתוצאה היא שאתה עושה את מה שאתה לא רוצה. לא במקרה דוקטור איליה זה אולי היה רוצה להיות משהו אחר לגמרי, הוא באמת היה רוצה להיות צייר, או פסל סביבתי. אבל הוא היה אמור להיות בעל משפחה ולהתפרנס יפה, אז הוא עשה כל חייו מה שלא כל כך בא לו. מאידך גיסא, אומר סמלר,
אלה שעושים מה שבא להם, הם כמו וואלאס השוטה, או הנערים ברחוב, שפשוט הורגים מישהו ככה סתם, כיוון שזה הבילוי הזול שיש להם באותו רגע. או הישות המפוארת, הקייס השחור, שהוא באמת איזשהו נמר בג'ונגל האורבני, והוא עושה מבחינת הויטליות שלו, שהיא ויטליות של הליבידו, כמו שהוא ניסה להבהיר בלי מילים לסמלר, אני השליט פה, פשוט חבל עליך, היא זקן, צנום, לבן, נטול כוח, אני לא רוצה להזיק לך, אני רק רוצה שתבין את זה, לא הבנת את זה קודם. אז הוא הסביר לו, ואני אומר את זה בלי שום אירוניה, הוא הסביר לו יפה מאוד, וסמלר תפס יפה מאוד, מה שהוא הסביר לו. אז מה ווילס שווה בכל זה? כלום. ווילס עבד עליו כלח, כלומר שימו לב שהציר הפנימי, כביכול המפואר של הספר, שהוא הרברט ג'ורג' ווילס, מובא לכאן כדי להשליך אותו, כדי שיהיה ברור עד כמה היוזמות האוטופיאניות של ווילס שחשב בתור פוזיטיביסט, בעקבות אנשים כמו אוגיסט קונט ב-1840, כלומר 100 שנה לפניו, שאנחנו חכמים, אנחנו רוצים דעת, אנחנו סוף סוף שולטים במכונות, פיתחנו מזה 100 שנה, אני מדבר על 1840 לאחור, פיתחנו מדע, המדע הוא בסיס לטכנולוגיה, הטכנולוגיה עוד מעט תבסט את העולם, תבצע ביות מוחלט של הקוסמוס, פשוט כך, לא פחות מזה. ואז סמלר פוגש את הנציג החדש, הצאצא, הרוחני-טכנולוגי של ווילס, שהוא הודי, קטן, פיקח, עם איזשהו תסביך נחיתות קטן, שמשמש עכשיו כוויזיטינג פרופסור כנראה בקורנל, ומשודך לכל מיני תוכניות של נאסא, ליישב את הירח. והוא עוסק בשאלות טכנולוגיות, מה צריך, איזה סוג של מכונות, איזה סוג של אורגניזמים, מיקרו-אורגניזמים, אולי איזה סוג חברה, כי הוא אדם כזה עם רוח ותרבותיות, הוא גם שואל שאלות יותר רחבות, אולי איזו חברה תצמח שם. וכך יש לכם את הציפייה האוטופיאנית, שהדרך היחידה שלנו לשרוד היא להימלט מכדור הארץ. וכבר אמרתי, ואני חוזר ואומר, השאלה היא לא לאן, השאלה היא עם מי, והתשובה היא איתנו. נו, אז מה? כדור הארץ גרם לנו להיות כפי שאנחנו? אנחנו גרמנו לכדור הארץ להיות כפי שהוא. וזה מה שאנחנו נעשה בעמל יתר, במרחק מסוים, על הלבנה. אז אנחנו נמצאים בשברון, מבחינת הגיאוגרפיה של הפסימיזם הנאו-הומניסטי, אנחנו נמצאים בשברון מוחלט מכל זווית אפשרית של התבוננות. מה שיש כאן זה סכלות וברוטליות. למה ברוטליות? כי מה עוצר, שואל סמלר, מה עוצר את הגרמנים מלטבוח? זו שאלה שחוזרת פה ונשנית והיא לא מכוונת נגד הגרמנים. ולכן הוא מתרעם על חנה ארנדט. חנה ארנדט ביצעה משהו שאפשר לקרוא לו נטורליזציה משרדית של הרשע הגרמני. מבחינתה, טוב, אני מפשט את הדברים, מבחינתה ישב שם פקיד, ישבו שם כמה מהנדסים, המהנדסים קיבלו משימה, ליצור משהו לפי פרמטרים כאלה ואחרים, שיקרא ציקלון וכו', לאטום מקומות מסוימים וכו' וכו'. לרבות אגב, הפרסומאים שלהם במחלקה של גבלס, קיבלו הוראה למצוא איזשהו סוג של תשדיר, היום היינו קוראים לזה, שגורם לאנשים האלה לא להתפרע. Arbeit macht frei. הגרמנים ידועים כאנשים עמלנים מאז לותר, וכאנשים נקיים מאוד והיגיינים. אז כדאי להתרחץ קודם. וכל זה, מבחינת חנה ארנדט, זה פשוט שישבו שם פקידים, שיכלו להיות אגב, כלומר גבלס יכול היה להיות שר תרבות מעולה, או יכול היה להיות ראש אגף פרסום של מאסק או של צוקרברג. פשוט נתנו לו תפקיד כזה, אז זה מה שהוא עשה.
עכשיו, חנה ארנדט, כמובן, היא אישיות עם יכולות רטוריות וארגומנטטיביות גבוהות מאוד, מיותר לציין. רק מבחינת, מה מפריע פה לסול בלו? לא עצם ההסבר, אלא העובדה שיש הסבר. כי אם זה כך, אנחנו פשוט לא כלום. זה לא מתאים לנאו-הומניזם. האירוניה היא שב-1958 כתבה חנה ארנדט חיבור שעוסק בדיוק בהומניזם. עכשיו אני רוצה שהנקודה הזאת, שהיא הנקודה החשובה של הספר, תהיה ברורה. בסופו של דבר זה הנכס האינטלקטואלי שאני תופס אותו כשאני קורא. הוא הופך לחלק מהרכוש שלי, הרוחני. ברגע שאתה מסביר דברים, ולכן זו הטרוניה הראשונה שהוצגה בספר, מסבירים. מה נותר? כלום. ההסבר בא במקום המוסבר. מהרגע שאפשר להסביר מה שאני לא, בטוח שאני מסביר את זה בצורה מספיק משכנעת. זה קשור אגב בפילוסופיות מסוימות, דווקא מהזן הפוסט-מודרניסטי. תראו, יש תופעה מסוימת. אתם יודעים מה? ילד קטן, אני יודע, בן 5. פוחד אני מזכיר לכם את איש החול, אוקיי? איש החול, של הופמן, שעסקנו בו כאן. והוא, הגיבור, בילדותו, האומנת סיפרה לו שאיש החול בא ואוכל, כן, עוקר את עיני הישנים וכו', הילדים. טוב, בוודאי שזה הכניס בליבו חרדות פתוגניות למיניהם. ואז אימו נדמה לי יושבת איתו, ברגע מסוים עומד לו, תקשיב, זה אגדה. האישה הזאת שסיפרה לך, היא באה מתחום האגדות, היא לא אישה משכילה, אין שום משחול והירח והתמונה הזאת היא ככה וככה, היא הסבירה לו. אמנם, אומר הופמן, ברמה קדם פרוידיאנית, טרום פרוידיאנית, שזה כבר לא יכול לעזור, כיוון שזה נחרד בנשמתו בשלב של התהוות, של המיתוסים הקמאיים של הנשמה. עכשיו הוא יודע בשכלו, אבל שכלו יקרוס מול הלחץ הלגנדרי של הסיוטים מתקופת הילדות, ברגע שהם יצוצו באיזושהי קונסטלציה מאוחדת יותר של החיים. כי הוא נברוטי. טוב, אם היה, אתם יודעים, נרפא לגמרי, אז הוא לא היה חווה את זה. אבל בשביל זה צריך להניח שאדם קרוץ משכל דומיננטי בצורה מכרעת, שזאת הייתה הנחת היסוד של הרציונליות היוונית, בעיקר מאריסטו והלאה, אבל אנחנו לא בדיוק סומכים ידינו על הדיאגנוזה האנתרופולוגית הזאת. בוודאי לא מאז פרויד, עוד קודם ניטשה, עוד קודם שופנהאואר. ולכן מבנת סול בלו, ברגע שהסברת את הנאציזם, את הרשע, את מה שהנערים האלה עשו שהרגו סתם ילד, את לגרום לבני אדם אחרים לחפור קברות ופשוט לדחוף אותם פנימה. מרגע שאתה מסביר את זה, אין מקום למה שאני כיניתי פה, או כונה במרוצת הדורות הומניזם, כן יותר אדם. יש שולחן, יש קיר, יש לבנים, יש גם משהו שבנוי מכאלה וכאלה מולקולות, ואנחנו קוראים לו אדם. הוא סוג של מכונה, קלוקלת. מאחר שאמונתו, שימו לב, אמונתו של סול בלו היא אחרת, שיש אדם, שזה יסוד, שזה לא בורג במכונה. הבורג אמנם יכול להפוך למכונה שעוצרת לימים אחדים את המוות, אבל לא היא, המכונה עשתה את האדם, ולא היא תשבית אותו. היא מחזיקה אותו בחיים במובן הפיזיונומי. אז מה הוא צריך לעשות, אני שואל אתכם, סול בלו, אם זו אמונתו? אני אגב מדגיש שוב ושוב את הביטוי אמונתו, במובן הנלוס של הביטוי. כלומר, כי אם אתה תשאל את סול בלו, יש לך ראיות לכך? למה? אלה שותים? אלה שחושבים אחרת? לא. זו אמונתי. זו אמונתו של בובר. יש עוד כמה. האם היא מקובלת במאה ה-20? לא. אנחנו רדוקציוניסטים. זכרו את נדמה לי שזה 1976. הגן האנוכי, כן, כמו שזה תורגם לעברית.
אנחנו בכלל פרזיטים שרוכבים על גנטיקה של מיליוני שנים, וההתבטאות הסינגולרית של כל אדם היא חסרת כל, לא רק משקל, אין לה שום מעמד בתוך הביולוגיה. בדיחה. אבל אם אתה רוצה להיות הומניסט, אם זו האמונה שלך, אגב, כמו של היינריך בל למשל, עכשיו אתה צריך לשכך את זה בתוך הים הסוער ומול הסופות של הנטורליזם, של הריאליזם, של הניהיליזם ושל שאר העמדות שכל כך בולטות בחיי המציאות שלנו. השאלה היא איך אתה עושה את זה? אתה עושה את זה בשתי דרכים. הדרך הראשונה היא לוויינים, כלומר בעצם אתם יודעים מה, בשלוש דרכים, אם כבר אני מסתכל על האדריכלות. קודם כל, הגיבור של הספר, שזה מאוד נדיר, הוא האדם הרפלקסיבי. הוא מנסה בכלל אגב לא להיות מעורב. הוא רק משקיף. מפרספקטיבה לא שיפוטית. וכבר ציינתי שלכן כל המטורפים שם באים להיוועץ בו ולשפוך את הארס שבינתיים נצבר בנשמתם המואקת באוזניו, כי הם יודעים שדוד סמלר מאזין והוא בסדר והוא לא מבין הרבה אולי בכל מיני דברים, אבל הוא גם לא ישפוט אותי לרע. אז קודם כל הוא אבן שואבת, וכך נוצר פה הצנטרום של מערכת קונצנטרית של נציגים שונים של האנושות הדבויה. אגב, לא תמיד היא דבויה. הכייס השחור הוא לא אנושות דבויה, הוא אנושות מנצחת, for the time being. אנחנו עוד נראה שזה לא מה שיהיה לו בסוף. עכשיו, יש לנו אם כך את המרכז של מי שמביט. תראו, אני שב ואומר, זה לא שיש ספרים רבים כאלה. קודם כל קשה ליצור את זה. שנית, נאמר את זה, נפתח את זה על השולחן, מספר הקוראים של טקסט כזה הוא זעום מלכתחילה, גם ב-1970. כי אדם יכול לומר, איפה העלילה פה? מה קורה פה? איפה קורה פה בכלל משהו? התשובה היא, מה שקורה פה, כמו בדיאלוגים של אפלטון, זה חשיבה. מה אני צריך את זה? הלכתי, יש לי תואר שלישי עם 100. הצטיינות, בינלאומית, קוסמית, אינטרגלקטית. עכשיו, אז זה הדבר הראשון. הדבר השני הוא, כמובן, הלוויינים. בתוך הלוויינים, אג'י ווילס הוא אחד הלוויינים. הוא אמנם מגיע מבפנים ולא מבחוץ, כי הוא כבר מת, אבל הוא גם בא ואומר לסמלר, כלומר סמלר משמש לו, מדובב אותו, אני חושב שהאנושות הולכת בדרך הנכונה, היא תכבוש את הלבנה, היא תכבוש את מאדים, וכו' וכו'. טוב, בולשיט. כפי שצעק לו, כשהוא ניסה לומר דברים דומים, שימו לב, איך אנחנו קיבלנו את הבולשיט בתוך סצנה, כי כשהוא הלך, וזו הפעולה הראשונה שלו בחוץ, שם להרצאה, אז מישהו שם צעק לו, אמנם על אורוול, בולשיט. ולמה דווקא על אורוול? כי תראו כך, הרי אני יודע, אני הקורא המשכיל למדי, מקשר את אורוול עם ווילס, כי שניהם דיברו על העתיד, ושניהם דיברו, יש ביניהם קשר משפחה, עקיף. ובמקום לתקוף את ווילס, כי זה היה בולט מדי. תראו לעצמכם שסמלר התבקש לבוא לשם ולדון בווילס. ומישהו צעק לו, תגיד, על מה אתה בכלל מדבר? היינו אומרים, ובצדק, שזה לא מספיק ענין. אז קיבלנו את זה על ידי שכן של ווילס. עכשיו, בתוך הלוויינים האלה יש גם את השואה, את החורבן שלו, ואת הנקודה שאליה הגענו בשבוע קודם, העובדה שהוא פשוט נגבר, הוא נגבר, הוא לא עומד הוא לא היה בתא גזים, הוא נגבר בקבר, הוא איכשהו נחלץ מהקבר, ואז הוא הסתתר בקבר, בבית קברות. למעשה סולבלו אומר על ידי שורה הדוקה וכרוכה יחדיו של דימויים מקבריים, שההיסטוריה היא בית קברות, היא בית קברות המוני, למה? גם לתקוות שווא של הפוטינים, או של השור בניפלים. כל אחד היא ברעיונות שלו, המטומטמים,
שלא מובילים לשום דבר חוץ מלהרס ולקברות המוניים. וזו ההיסטוריה. אז יש לי פה גם את ההיסטוריה הזאת הברוטלית כל כך, וגם את ההיסטוריה של חוג בלומסברי והאליטה התרבותית של אנגליה לפולני המתאנגלס הזה בין 1920 ו-1938, וגם אלה לוויינים, כי הם לא שווים כלום. לא הם אומרים לנו מהי הומניות, אין בהם הומניות. ווילס והחבורה שלו הם אוטופיאניסטים שעבד עליהם כלח, פשוטו כמשמעו. הם אף פעם לא היו ריאליים אגב. ואילו השואה היא המציאות בפועל, אבל גם מאחוריה עומד רעיון. רעיון עוועים של עליונות הרייך, של הגזע הארי, של איזשהו מפגר קליני, כן, שחשב שהוא איזושהי התממשות של משיחיות של רייך היסטורי. אלה כולם מושגים מהפילוסופיה וההיסטוריוסופיה שהומצאו במאה ה-18-19. הם לא היו קיימים קודם. אפלטון לא היה מאמין למשמע אוזניו, לא כל שכן אריסטו. או שפינוזה לשמוע דברים כאלה. אלה רעיונות. הכוונה היא שגם היטלר הוא מוצר של רעיונות. גם השואה היא מוצר של רעיונות, והרעיונות האלה שווים מה שהם שווים, כלומר לא כלום. ואז השאלה הנשאלת היא, אני מגיע לנקודה המכרעת, השאלה הנשאלת היא, אז האם יש משהו? השאלה שלכם, מהו משהו? והתשובה היא מאוד פשוטה בתרבות המערב. מוסריות. אבל לא מוסריות במובן של נורמות. לכן יש פה את אנג'לה פרועת המיניות. כלומר, יש נורמות. אם הייתה שומעת על כך, ממש מזלה שמתה קודם. היא לא הייתה מאמינה שביתה יוצאת חלציה היא כזו. והרופא גם לא מאמין, אבל הוא מבין שזה הטבע. הוא לא משתומם, הוא רק היה מעדיף שזה לא יהיה, ברור? ולכן השאלה היא, מה נותר כאן מבחינת היכולת שלנו לצקת איזושהי משמעות במושג מוסריות, או בביטוי העברי, מן הראוי. יש משהו שהוא ראוי? אולי לא. סולבל לא מחפש. טוב. אז אנחנו מתקדמים בחיפוש. טוב, רק אני רוצה בכל זאת, הרי העלילות כאן הן מאוד מאוד מזעריות, אבל עדיין הספר חג במעגלים, שבסופו של דבר התחברו. יש לנו סמלר, הוא הולך לאוניברסיטה, יש לו שם את פפר שידו בכל, ושמייצג בין השאר שני דברים. אחד הוא היזמיות, רוח היזמיות. הוא באמת, הנה הביטוי לא היה קיים אז, הוא חי על אקזיטים. הוא צריך בשביל זה מממן, הוא צריך בשביל זה טיפש כמו וואלאס, שמעולם לא צבר לעצמו הון, כי אז הוא היה יותר זהיר בו, אלא שמקווה אגב שאביו יוריש לו משהו. אגב, גם הבן וגם הבת נמצאים בדיסטרס רציני מאוד, כי עולה שם הרעיון שנראה לשניהם טבעי מאוד, שאבא יוריש את כל כספו לאיזשהו מוזיאון או לצער בעלי חיים. נכון. ישר מירי תהיה המתווכת. זאת אומרת שהם נמצאים גם בבעיה, כי אם ההון הזה של אבא לא יתמוך בהם, הם יהפכו לדרי רחוב, כמו שקוראים לזה היום יפה, דרי רחוב. אז עולה עכשיו בדעתי שיש אם כן היררכיה מאוד מגובשת בין דרי רחוב. יש דרי רחוב, אני יודע, באיזושהי עיירת פיתוח, דרי רחוב אני יודע, בהרצליה פיתוח. נכון? זה לא אותם דרי רחוב. הם בכלל כאן לא מוכנים לדבר, האלה שם עם אלה פה. עכשיו, קהל נכבד, יש לנו את המעגל הראשון, שמבחינה של הכרונולוגיה הנרטיבית, הוא הראשון, עם הכייס השחור. והכייס השחור הוא החיים של הכוח. אבל החיים של הכוח יכולים להיראות כמו ברייך הנאצי, ויכולים לראות גם כמו שאמרתי, הנמר הזה מהג'ונגל האורבני, שהוא נאה, שהוא יפה, שיש בו מין גאונות, הוא מאוד מאוד עצמאי, כן, יש בו הדים ניטשיאנים. ומה לעשות?
תחום המחיה שלו זה האוטובוסים או רכבות, כי זו המומחיות שלו. וסמלר לא שיפוטי לרגע, יאמר פה בהמשך שהוא מעריץ אותו. הוא יאמר זאת, אם כבר, הוא מעורר בי הערצה. ברם, זה לא חוקי. כלומר, סמלר מתנגש עם הפוריטניות הלגליסטית של זמנים עברו. השוטרים לועגים לו. מי עכשיו ישלח שוטרים לאיזשהו אוטובוס כדי לתפוס איזשהו קייס? הם לא מאמינים למשמע אוזניהם, אחרי שהוא מוצא בכלל טלפון לטלפן, כי כל הטלפונים הפכו למשתנות ציבוריות. ולכן אנחנו תופסים שגם ההתלקחויות של היופי בעולם, שהן מאוד מסוכנות, אבל הן דווקא במקרה זה מצייתות לאיזשהו חוק מוסרי. אני חוזר ואומר, הקייס לא ניסה להרוג אותו, ואפילו לא חיבל בו, אתם יודעים, הוא לא חבד בו או סתר לו, פשוט אמר לו, יש גבול, בוא, אל תחצה את הגבול, תישאר אתה בטריטוריה שלך. אגב, הוא הסכים. שימו לב שהבעיה שתיווצר עוד מעט היא, שהוא פשוט סיפר את זה. סיפר את זה לבני ביתו. אחר כך הוא סיפר את זה לפפר. פפר, שאני ממשיך עכשיו לדון בו, הוא גם, אמרתי, היזמיות של מי שהיום חי בשביל לעשות אקזיטים, שהייתי אומר, אפילו הסטרוקטורה הסמנטית של הביטוי הזה היא גרוטסקית. אתה חי בשביל לעשות משהו שיפסיק את זה. כלומר, אתה לא בונה משהו בשביל, אלא אתה בונה משהו כדי להיפטר ממנו. נו טוב, בדרך יהיה לי הרבה מאוד כסף. יופי, אז תגיד את זה מראש. אתה חי בשביל כסף. חזרנו לנטורליזם קפיטליסטי פר אקסלנס. בסדר. אף אחד לא אומר שזה לא בסדר. עכשיו, אבל פפר הוא גם, שימו לב, באחת השיחות עם פפר, כשפפר אומר, תקשיב, דוד, גם הוא קורא לו, מר סמלר, אתה חייב להופיע בטלוויזיה. הוא אומר לו, על מה? הוא אומר, יש פה סיפור, קיה שחור עם משקפי דיור, באוטובוס ציבורי, אתה ראית את זה, אני אטלפן כבר למי שצריך, תופיע בטלוויזיה, תספר על זה. כלומר, פפר, וזה יפה שזה כבר ב-1970 צץ, הוא האקסיביציוניסט הקולקטיבי של זמננו. אנחנו חיים בעידן שבו כל אדם, בכל רגע של ייאוש, של שכול, של אסון הכי נורא, במקום להתחבא עם עצמיותו, בתוך ייאוש ספון, בפינה של הבית, הוא רץ לטלוויזיה, מתראיין, וזוכה לכמה דקות של התגלות אנושית רחבה, מול אנשים שאין להם שום עניין חוץ מסקרנות צהובה כלפי, במקרה זה אסונו של מישהו אחר. זה העולם של אקסיביציוניזם כרוני, פתולוגי, טוטלי ומביש. זה, דרך אגב, ההיפוך הסימטרי של עולם שסולבל לא מכיר היטב, והוא עולם של הצנע לכת ושל פרטיות. פרטיות היא מילה לא קיימת היום. אני רק מזכיר לכם, זה דבר שאולי אתם עוד זוכרים, בעצם הספר הראשון שפרסם את ז'ול ורן, מסביב לעולם ב-80 יום. אני מזכיר לכם שהגיבור, שהוא אנגלי, כלומר, ז'ול ורן העריץ את האנגלים בזכות התכונה הזאת שלהם, או האופי, ושמו, אני חושב, פיליאס פוג. שם מאוד אנגלי. הפוג. הוא יוצא מהקלאפ שלו, ואיש לא יודע לאן. לכן חושבים שהוא מת. כשהוא חוזר אחרי 80 יום, יש השתאות מוחלטת, כי הוא לא טרח לספר לאף אחד שהוא הולך לעשות את הדבר, ההרפתקה באמת יוצא דופן, לסובב את העולם. הוא לא מדבר עם אף אחד. יש לו את עצמו. מה שכמובן הצרפתי הפטפטני העריץ מאוד, חלק מהאנגלופיליות. ועכשיו, פפר רוצה שהוא יופיע בטלוויזיה. לאן זה מוביל? זה מוביל לסגירת מעגל אחד. מאחר שמר סמלר מתנגד בתוקף להופיע בטלוויזיה ולספר לקייס, פפר, שאני חוזר ומדגיש שהוא יזם ויש בזה משהו טוב, כי הוא כל הזמן מפעיל דברים, ובכן, פפר
בהזדמנות מסוימת, לוקח את החבר החדש שלו, אייזן, והם הולכים יחד לצוד את הכייס. לשם כך, פפר הצטייד, קנה או גנב, שיודע מה, קיבל בתרומה, במצלמה קטנה, והוא מצליח, הוא עורב לכייס, והוא מצליח לצלם אותו. הבעיה היא שהכייס, שהוא אדם מיומן, הבחין בכך, וגם מבין שזה בשביל לפרסם אותו בטלוויזיה, וגם הוא, בדומה לפיליאס פוג, לא רוצה להתפרסם בטלוויזיה. וכך אנחנו מגיעים לסגירת מעגל, שימו לב, מעגל שנמשך מהפתיחה של הספר ועד לסיום, ולכן בואו נעזוב את הביטוי הציורי מעגל ונקרא לזה פשוט סטרוקטורה נרטיבית. יש פה כמה סטרוקטורות נרטיביות, אבל שתיים עיקריות גם מבחינת מרחב הפריסה שלהם, כלומר הם התחילו ממש בהתחלה ומסתיימות ממש בסוף, יש אחת עיקרית ואחת משנית. המשנית היא הכייס. מבחינת מרחב, כלומר התחילה בפרק קבור בעמוד 20 ומסתיימת 15 עמודים לפני הסיום. הסטרוקטורה הראשית מבחינת הפריסה היא מותו של איליה, שהתחיל בעמוד 3 אני חושב, ומוביל אותנו עד למילים האחרונות של הספר. ולכן נדון בזה מיד בנפרד. אבל עכשיו אני רוצה לסגור את הסטרוקטורה של הכייס. ובכן יש לנו עכשיו אפיזודה, שגם בה הדברים נסגרים מתוך, הייתי אומר, הרמוניה נרטיבית מושלמת. תראו מה קרה. מה שקרה זה כפי שאתם כבר יודעים, שולה, כדי לדרבן את אביה לכתוב את החיבור הדפיניטיבי על ווילס, השאילה עבורו כתב יד שהוא כתב יד יחיד, מנוסקריפט יחיד של דוקטור גובין דלל. שאחרי יומיים שוקע ביוש כבד, הוא עבד על זה שנים. וטוב, ברגע שסמלר מבין מה קרה, אז הוא כותב מכתב, והוא מתנצל מאוד, הוא מסביר מי הוא, מסביר שהבת היא לא אדם זדוני, היא קצת ככה מרחפת, ושהוא יכול להירגע, כיוון שהבת נשבעה, למרות שאי אפשר להאמין לזה, לא משום שהיא שקרנית, אלא משום שהיא מרחפת, שהיא לקחה את כתב היד ועוד צילמה אותו, עשתה לו העתק, ואת שני העתקים היא שריינה בתא שמירה ברכבת, בשניים. כשהיא מספרת את זה לסמלר, סמלר שואל אותה, תגידי, ומה התכוונת לעשות עם המפתחות? היא אמרה לשלוח אותם בדואר לדוקטור לל. הוא אומר לה, אבל אתה הוא ל-24 שעות, והמפתחות היו מגיעים רק עבור 40 או 50 שעות. וזהו, אין יותר תא. אתה לא יכול להיכנס לתא שפג, התוקף שלו. איך שלא יהיה, הוא כותב לדוקטור לל, הכל בסדר, ואז דוקטור לל, שאחוז, ובצדק, ביעות מהקשר עם המשפחה הזאת, לוקח איזשהו רכב, סוחר רכב, ונוסע לאחוזה, כי הם נמצאים ברגע זה באחוזה. כדי לקחת את המפתחות ולשים מחדש את ידו על רכושו. וכך כולם נפגשים, בדיוק כמו ברומנים האלה, שפה ושם הזכרתי, שאפשר פשוט לשוחח בנחת, באחוזה כפרית, האחוזה הכפרית המפוארת של משפחת גרונר. עכשיו הם נפגשים ויש שם כמה שיחות מעניינות מאוד, בין מי? בין אדם שהיה חבר טוב של גדול האופטימיסטים והפך למאוד מאוד פסימי, ובין יורש טכנולוגי של אותו גדול אופטימיסטים שעדיין הוא אופטימי. כבר יש לנו דיאלוג סוקרטי קלאסי, שבו יש בעצם דינמיקה בין תזה ואנטיתזה. אחד חושב שזה לא, אין לנו מה לעשות שם בלבנה, שזו אוטופיה של מישהו שבאמת הוא כבר רליק היסטורי, ומישהו שאומר, אני עושה את זה. מה זאת אומרת? אני לא מספר לך עכשיו רומן בדיוני, אני עובד על זה, אני עובד על זה עם שותפיי. אנחנו נגיע לשם. ולכן יש לנו דיון פתוח בין אפשרויות. בינתיים שולה, כפי שאתם מבינים, חמדה מאוד, קשר יותר אינטימי עם אותו דוקטור לל. למרבה האכזבה, כפי שהעולם בדרך כלל בגחמנותו מחולל, דוקטור לל דווקא השתלהב מאוד, ממש עלה בעשן, אבל כשורה לא אותה, אלא את המארחת שהיא זו שאצלה מתגורר, מרגוט, שהיא אלמנת
אחיין שלו בשם אשר, שאצלה הוא מתגורר, וגם היא הגיעה לשם כדי לבשל להם וזה. אמנם שולה מסכנה התלבשה בשר, היא כמובן בצורה לא נכונה, ושרבטה לעצמה על המצח בצורה לא נכונה. ואילו השנייה בישלה ארוחה טובה, התחשבה בטעמו ובמגבלות קולינריות שחלות בוודאי על הינדואיסט, והוא אומר אחר כך לסמלר כשהיא חוזרת למטבח, הגברת הזאת אלמנה? כן. הוא אומר, ומתי מת בעלה? לפני 3 שנים. ואז הוא אומר, מסכן, מת עם אישה כה משלהבת. טוב, מהרגע הזה, העתיד, לפחות של הזוג הזה, די בטוח. וכך סול בלו קורץ לנו ונותן לנו את חלקת אלוהים הקטנה הזאת של רומנטיקה, אבל בצורה כמובן גרוטסקית. שולה מקבלת את זה ברוח מאוד רע, את הבחירה הזו. וגם במובן מסוים מתרמת על אביה, שהוא לא ניווט את זה לכיוון שלה. איך שלא יהיה, בבוקר הם כולם עוזבים, כי ההוא שוב לא נחה דעתו מהעיכוב הזה, והוא רוצה כבר להגיע, וכך סמלר נשאר בלי תחבורה חזרה לבית החולים. ובבית החולים מחכה לו מישהו שסמלר כבר יודע שהוא הולך למות עכשיו. הוא גם חש את זה, הוא גם מספיק בקיא, הוא גם דיבר על מישהו, עם מישהו יותר בקיא. וברור לו שזה יש אולי רגעים או של יום. ועכשיו אני רוצה לקרוא לכם שיחה קצרה, כי הוא מטלפן לשם, הוא לא יכול להגיע, אין לו כלי רכב, אין לו נעליים, ביתו שרפה לו את הנעליים היחידות המנוקבות שהיו לו. הבית כולו רטוב הרי, הבית שקע לתוך מדמנה. הנהג של המשפחה עם הרולס רויס אכן רוצה להסיע אותו, רק הוא היה צריך להתעכב רגע, ויש לנו פה שיחה שהוא מטלפן, וברגע זה נכנס לספר קצת פאטוס, פאטוס במובן הנעלה והנשגב של המילה. קצת רגש. הוא מטלפן, רק כדי לומר שהוא מגיע עוד מעט. אני בעמוד 191. שוב טלפן לבית החולים, להפתעתו מצא את עצמו מדבר עם גרונר. כלומר, לא עם אחות, כן? מה שלומך? מה שלומך אתה, דוד? משמעות הדברים למעשה הייתה יכולה להיות, היכן אתה? תראו, יש ביניהם כבר כזו ידידות, שסמלר מבין בין השיטין מה בעצם נאמר. כי מה שלומך זה, למה אתה לא פה? איך אתה מרגיש? לא היה שום שינוי. חשבתי שנתראה זה עם זה. אני אבוא לשם, אני מצטער. כשיש משהו חשוב, יש תמיד איזה עיכוב. זה תמיד כך, איליה. כשעזבת אתמול, זה היה כמו איזה עסק שלא נגמר בינינו. הוסחנו מדרכנו על ידי אנג'לה או בעיות נואשות כאלה. היה משהו שהתכוונתי לשאול, את כל זה אומר איליה. בנוגע לקרקוב, הימים ההם, ואגב אורך, התרברבתי בך לפני רופא פולני כאן, הוא רצה מאוד לראות את המאמרים הפולניים ששלחת ממלחמת 6 הימים. יש לך עותקים? בוודאי, בבית, יש לי המון. האם אתה בבית עכשיו? למעשה לא. תמהני אם אכפת לך להביא את קטעי העיתונים, אכפת יהיה לך לסור לביתך? כמובן שלא, אך אינני רוצה לאבד זמן. ייתכן שצריך לרדת לבדיקות. קולו של איליה היה מלא נעימות בלתי נתונה לזיהוי. מיומנות הפרשנות של סמלר לא הספיקה, הוא היה נבוך. מדוע לא יהיה זמן? אמר איליה, יהיה זמן לכל דבר. לדברים היה צלצול מוזר, וההדגשות היו משונות. כן? כמובן שכן. טוב שצלצלת. לפני זמן מה ניסיתי לצלצל אליך. לא הייתה תשובה. יצאת מוקדם. זה מאוד נדיר שהשכיב מרע יצלצל אליו, מאוד מאוד נדיר. סמלר לא רוצה להבין את מה שהוא יכול היה להבין. הם דיברו יום קודם. והוא לא רצה קרקוב, הוא רצה כנראה לסגור כמה עניינים. אולי גם עניינים של ירושה. אולי גם עניינים של, אתם יודעים, מבט אחרון על הילדים, כיוון שהוא נותן אמון מלא בכוח השיפוט של סמלר ובאובייקטיביות שלו. והנה, האדם הזה הוא גם אדם מאוד עדין. הוא הולך למות עכשיו. לוקחים אותו לבדיקות. הוא רופא, הוא כירורג. לא לוקחים אותו לשום בדיקות.
פשוט במקום לומר לו תמות עכשיו, אומרים לו בוא ניקח אותך לבדיקות. ולכן הוא כבר לא יראה אותו. אז מצד אחד, מתוך הרגש שלו, הוא שואל בעצם למה אתה לא פה? אבל כדי לא להטיב וכדי לא להשאיר איזושהי הרגשה רעה, אז הוא מנעים ועוטף את זה בחשבתי שתהיה בבית, ולא היית בבית, לאן בכלל יצאת? בעצם השאלה שנשאלת פה, מה הדוד שלו, שהוא, אתם יודעים, פנסיונר מוחלט, מה הוא עושה? במקום לשבת איתו, שהוא כל כך אוהב אותו, הוא יודע את זה. עכשיו, סמלר, יש פה שיחה בין שני פולנים תרבותיים. סמלר לא יכול לומר לו, זה בגלל שהבת המטורפת שלי והבן המטורף שלך והבת שלך, שמוטב לא להשתמש בביטויים ששגורים שם כדי לאפיין אותה, התביעו אותי כמעט באחוזה שלכם, אחרי שהרסו אותה, בכל מיני מעשי טמטום, אחרי שהבת שלי גנבה וכו'. הוא לא יכול להגיד את זה. אז הוא אפילו לא מסביר לו, תקשיב, אני תקוע עכשיו באחוזה, עשיתי כל מאמץ להגיע אליך. כלומר, אותה סנטימנטליות מפורשת שאנחנו פה ושם משתמשים בה היום, שלפחות יכולה למנוע פרשנות לא נכונה ודיסקומוניקציה בין בני אדם שיש בצד מאמלל, היא לא אפשרית כאן. זו השיחה האחרונה בינינו. טוב, הוא רץ, אמיל, זה הנהג, לוקח אותו. הוא באמת נהג הכי מיומן. הוא מכבד את עצמיותו כנהג, הוא מכבד את העובדה מבחינתו הוא חי בגן עדן. שימו לב, זה גם נאמר כאן, זה נאמר כאן וזה לא מקרי ולא זה. זה היה איש המאפיה, נהג, כנראה, בעיקר נהג במאפיה. פה ושם גם הוציא לפועל. וביום מן הימים ירש אותו דוקטור איליה גרונר, הנכבד, והוא הפך לנהג המשפחה עם רולס רויס. מאחר שרולס רויס זה פשוט הרכב, אני מחפש את המילה, האלוהי, לא האולטימטיבי, האלוהי, אז הוא מאושר. הוא הנהג של הרולס רויס. שום דבר בעולם לא אכפת לו. יש לו ילדים, אבל זה לא אכפת לו. יש לו משפחה, הכל טוב ויפה. הוא הגיע למקום הכי נכון, והוא דימוי קטן בשביל לבשר את הפריחה של הדימוי הזה בצורה הרבה יותר מרהיבה בסיום. כיוון שסול בלו נותן לי כאן במין קפסולה צדדית איזושהי הגדרה נרמזת למהו אדם שעושה את הדבר הנכון. טוב, השאלה היא, מהם הנורמות שלך? אתה נהג. אתה נוהג כבר 19 שנים למשפחה, אתם יודעים, משפחה תרבותית מאוד, ברולס רויס. אתה מוכן להעביר שם את הלילה, אתה נוהג הכי טוב, אתה בכלל לא מתרגש מהרעשים בחוץ, כי הרעשים לא חודרים לרולס רויס. זה נאמר פה, הם פשוט לא חודרים. במובן האקוסטי הם לא חודרים. אתה מושלם, והוא מסיע אותו. הוא מסיע אותו שהוא בדרך הכי מיומנת, והם עומדים להגיע, אגב, הוא לא יודע שכבר אין לאן להגיע. למרות שבינתיים הודיעו לו שהורידו אותו לבדיקות, כלומר, הבת אמרה, בוא, אנחנו הולכים לאכול כי הורידו את אבא לבדיקות, וזה ייקח הרבה זמן, אין לך לאן למהר, הכל בסדר. הוא גם עובר דרך הבית כדי לקחת את אותם מאמרים. מה איליה ביקש ממנו לבסוף? איליה התרברב בדוד שלו, שהוא שריד מזמנים קדמונים, ששלח ממקום אקזוטי שנקרא ישראל, כשהוא נשלח בתור כתב לסקר, למעשה הוא לא היה כתב, הוא רק התגנב בין הכתבים, ואיש לא חשד בו שהוא לא. אז הוא היה פה בכמה התכתשויות של טנקים, והוא שלח מזה, יש לו מאמרים, אם כבר היה אז הוא שלח מאמרים. ופתאום יש פשוט איזושהי חסימה ברחוב, שבוודאי תגרום נזק מבחינת היכולת שלו להגיע בזמן. ומהי אותה חסימה ברחוב? יש שם איזושהי קטטה. אמיל אומר, מר סמלר, יש שם משהו, יש שם אנשים מתקוטטים. ואז הוא אומר לו, אתה יודע מה? אני חושב שאתה אולי מכיר אחד מהם, כי זה החתן שלך עומד שם בצד. אייזן. וגם יש שם את החבר הזה שלו, אמיל כבר נתקל בכל אלה, כי הרי הוא אומר, וגם השותף של וואלאס נמצא שם, והוא נמצא בצרה. טוב, סמלר בחר יב יוצא החוצה לראות מה הצרה הזאת, והוא רואה שהקייס השחור פשוט מצמיד בגופו האדיר את פפר המסכן וחונק אותו,
אל צידו של האוטובוס, ומנסה להשיג מצלמה קטנה שפפר מנופף בה, באוויר, כדי להתחמק. ברור, סמלר מבין באמת במבט אחד בדיוק מה קרה פה. אייזן עומד מהצד. אייזן עומד מהצד עם התיק שלו. בתיק הזה יש לו מדליונים מערד או מכל מיני חומרים כבדים שהוא הביא מישראל, מחיפה, כדי למכור בארצות הברית. מדוע? אייזן הוא בחור מאוד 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 נאה. שוב, כבן 40 וקצת, הוא היה הבעל של שולה, והוא היה מכה אותה. הם היו משחקים כלבים, ואז הוא היה מכה אותה, ולהפך. ועד שהיא נפרדה ממנו. הוא בחור, גבר מאוד מאוד נאה, שעבר גם טראומות קשות מאוד בשואה, בין השאר איבד את בהונות רגליו, הוא צולע, אבל זה לא עוצר בעדו מלחיות מחדש בצורה מרהיבה. עם הצליעה שלו הוא החליט להיפגש עם האפיפיור, אז הוא נדד עם מטה רגלי עד לרומא, לא יודע אם הוא נפגש אותו בסוף או לא, ועכשיו הוא החליט שהוא אומן, כדי לא להיות קורבן. הוא אדם פשוט מאוד, הוא לא איזשהו משכילן או איש תרבות מסדר הגודל של סמלר או דומה לו, ועדיין שימו לב, הוא מייצג משהו שבוודאי לקורבנות הוא חשוב מאין כמוהו. הוא פשוט לא רוצה להיות קורבן, הוא לא רוצה להיות ניצול שואה. מה הוא יכול להיות? הוא חושב שיש לו כישרון אדיר, כן, לאומנות ובייחוד לפיסול, אז הוא פיסל לו, אני יודע, יצק כל מיני דמויות, והוא עכשיו הביא אותם לארצות הברית, הוא בטוח שהוא יהפוך כאן לשלאגר, שהוא יקור אותם במיליונים, והוא יהפוך לאומן ניכר, בעל שיעור קומה, ואגב, בשום מקום לא נאמר לנו שהוא טועה. אומנם לא נדע, כי הספר נגמר לפני, אבל גם לא נאמר לנו, הוא לא בדאי, אולי יש לו כישרון. סמלר תוהה, סמלר אומר זה, והוא אומר, מה אני יודע? מה אני יודע על האומנות של עכשיו? מה אני יודע על מי מקובל ומי לא מקובל היום? אוקיי, אז הוא עומד בצד. ואילו הקייס חונק. שוב, הוא לא רוצה להרוג אותו, הוא רק רוצה את המצלמה. עכשיו, פפר, במקום פשוט למסור את המצלמה ולומר לו סליחה, תודה, ואז הוא היה מסתלק, מסרב לתת לו את המצלמה. הוא הצליח לצלם 2 צילומים, והוא רוצה להציג אותם בטלוויזיה, או לפרסם אותם בעיתון. מדוע? כי הוא רוצה להיות מפורסם. הרי ברור שידברו איתו, יראיינו אותו. ייתכן שהוא ישרבב לעניין את המומחה לווילס, דודו, חברו הנכבד, סמלר. בקיצור, הוא יזם פה איזושהי יוזמה שמבחינתו כל מה שמפריד עכשיו אותה מהצלחה ספקטקולרית זה אם הוא יאבד את המצלמה. אז הוא מעדיף שיחנקו אותו למוות. טוב, סמלר פונה לנאספים, יש שם עשרות אנשים, אף אחד לא מתכוון לנקוף אצבע. ואז הוא אומר לאייזן, תעשה עם זה משהו. אז הוא אומר לו, מה? דוד, מה אתה? חמי, יקר, מה אתה אומר? ברוסית הם מדברים. אני שר פה. מה הקשר בזה אליי? שהם יעשו משהו. ואז הוא אומר לו, אייזן, הרי הולכים להרוג אותו, תעשה בעניין הזה משהו. הוא אומר לו, אין סיבה שאני אתערב. ואז הוא דוחק באות, ואז הוא אומר, אוקיי. הוא ניגש אליו וחווה את חבטה אחת, משסף חצי מהפנים שלו, מבכה את גולגולתו, ולפני שסמלר מאבד את הכרתו, מזוועה, הוא חובט אותו פעם שנייה בצד השני. בינתיים גם המשטרה מתחילה להגיע וכולם מתפזרים. ואז הוא אומר לו, סמלר, אייזן, אני ביקשתי ממך לרצוח, ברור שהוא הרג אותו. אני ביקשתי ממך לעשות דבר כזה. הוא מסתכל לו באירוניה ואומר לו, אני לא מבין אותך, אתה לא קוהרנטי. אתה ביקשת ממני, התחננת שאתערב. מה אתה חושב שזו... אתה ואני היינו במלחמה, אתה היית פרטיזן. אתה חושב שיש מצב שאני אכה את האדם הזה ואשאיר אותו בחיים? הרי הוא יהרוג אותך אחר כך. והוא צודק. ברגע שמפעילים לוגיקה שנכנעת לנורמות של המציאות, אי אפשר לעצור. ברגע שאתה מתחיל במלחמה, אי אפשר לעצור. ברגע שאתה מתחיל בשחיטה, אי אפשר לעצור. ומי שגרם לכך הוא סמלר, כדי להציל את פפר. אז תמיד יש סיבות טובות, ומדבר תמיד שמובילות לדברים רעים. ואנחנו עכשיו בסיום. כי התחלתי לומר
שהמעגלים נסגרים והסטרוקטורות מתהדקות יחדיו. ובכן, הסטרוקטורה של הכייס נגמרה, ואיך? בדיוק, ועל ידי כך שסמלר היה בדרכו לאיליה. שימו לב איך בלו בנה את המרקם הזה. שוב, לא באופן שירותי, וממש בלי דאוס אקס מכינה, הכל נשמע לנו באמת טבעי ומאוד הגיוני. הוא נוסע לשם, יש מהומה, הוא שיוצא, הוא רוצה להגיע כבר, הוא לא רוצה להסתבך שם, כי בכל זאת הוא רוצה להגיע בהקדם האפשרי לבית החולים, הוא מבקש מאייזן, והנמר השחור איבד את חייו, בוודאי את קשירותו מכאן ולהבא. מידי מי? היזם היה סמלר. המבצע היה קורבן אחר שהגיע עם סמלר, רק נוקט דרך הפוכה להתמודד עם קורבנותו. סמלר יצא מן החיים ומביט בהם מכאן והלאה. טוב, תמיד הייתה לו נטייה לזה. אייזן יצא מהחיים והחליט לכבוש אותה מחדש בדרך אחרת. ולכן הוא יכול להרוג אדם, אין לו שום ייסורי מצפון אחר כך. הוא אומר, זה אתה ביקשת. ברגע שזה קרה, זה חייב להיגמר כך, ואתה דוד, היית צריך לדעת את זה. אתה לא נולדת עכשיו. לא דוד, חותנו. טוב, חמו. עכשיו, אוקיי, ואנחנו מגיעים לסיום, כיוון שסמלר הגיע לבית החולים. הגיע לבית החולים. אנג'לה אומרת לו, הורידו את אבא לבדיקות. בוא נשוחח, היא אומרת לו. הרי יש לך דברים לומר לי, היא לא טיפשה, כן? לא שכלה. הוא אומר, כן, יש לי דברים לומר לך. ואז הוא אומר לה דברים שאני כבר סיפרתי כאן בראשית ההרצאה הבוקר. הוא אומר לה, אבא שלך אומלל. הוא כל כך אוהב אותך, הוא רצה שתבני לעצמך חיים. זאת אומרת, במה אני אשמה? ההוריקר, זה החתן, אני לא רוצה יותר לראות אותו. הוא רצה את זה, ועכשיו הוא מתקומם. ואומר לה, סמלר, אני לא יכול לשפוט את החיים של עכשיו, וגם לא אותו ולא אותך, ואני לא רוצה לעשות את זה. אני רק מבקש ממך, והוא בעצם מנסה לבקש ממנה להתפייס. היא אומרת לו, איך אני יכול לעשות את זה? אז הוא אומר לה משהו בנוסח, תקשי לאבא, תגידי לו, תנחמי אותו, תעודדי אותו. למעשה, דומני שכפסע בין זה ובין לומר לה, רק שהוא לא מסוגל, תשקרי לו. הוא לא יודע כבר הרבה. תספרי לו שאת והוריקר מתפייסים, שישבתם את העניין הזה ביניכם. אבל עד שמדברים, יוצא הרופא הזה, חובב הבייסבול, שהוא מאוד קר מזג, ואומר לסמלר, בוא אני רוצה לומר לך משהו, ואנחנו בסיום. בעצם הסטרוקטורה האחרונה עומדת להיסגר. ואיתה הפואנטה התמטית של הספר. ולכן אכנס עכשיו לדיגרסיה קטנה. ואזכיר לכם שוב, פעם שנייה או שלישית, את טולסטוי 1886, מותו של איוון איליץ'. מותו של איוון איליץ' זה סיפור קצר ארוך, נובלה קצרה שאנחנו קראנו כאן לפני כ-13 שנים, והוא מהספרים הטובים שנכתבו אי פעם, בוודאי לדעתי ספר חובה לכל אדם. אגב, שוב, לא ספר, זה לא יודע, 80 עמודים. כיוון שמה שקורה שם זה אך ורק שאדם שחי. הוא חי. הוא עבר בדיוק דירה, יש לו וילונות חדשים שהוא תלה. הוא התפייס קצת עם אשתו, הוא עומד לקבל איזושהי העלאה בדירוג שלו במיניסטריון שהוא עובד שם. הוא שמח בחלקו. מתברר שהוא הולך למות. אגב, אף פעם לא נדע ממה, כי זה לא חשוב. מתברר שהוא הולך למות והוא לא יכול לעשות את זה. מה עם כל התוכניות? מה עם הווילונות החדשים? מה עם הריהוט? אגב, יש סיפור של איוון בונין, סיפור קצר, האדון מסן פרנסיסקו. איוון בונין קיבל לאחר מכן נובל רק כיוון שרצו להכניס אצבע לעיניים של המשטר הקומוניסטי ברוסיה, כי הוא לא בדרגה של חתני פרס נובל באותה תקופה, אבל הסיפור הזה הוא סיפור מאוד חזק. אני לא אספר כרגע את הסיפור, רק הולך באותו כיוון. רק שבעוד שאיוון בונין אומר, אתה לא יכול לתכנן כלום, כי אותו אדון מסן פרנסיסקו, לא משנה מה, נסע לאיזשהו מקום והחליט לשנות את כל חייו, הוא בן 60 ומשהו, לחיות מחדש ואז הוא מת.
עכשיו, אייזן החליט לחיות מחדש והוא ימשיך. איליה גובע כל הספר. והסטרוקטורה הזאת, הטולסטויאנית, של להיות מודע אל, ולכן הזכרתי קודם את מונטיין, היא בעלת חשיבות במובן זה שאצל מונטיין, כשהוא אגב מתרגם פשוט מכתם או אמרת כנף של קיקרו, שצריך איזשהו לתפוס את המוות אם אתה רוצה להתפלסף. עכשיו, הכוונה היא עמומה כאן בביטוי הזה, הוא היה יותר ב-1588, הבינו יותר מה הוא אומר. הכוונה שאם אתה רוצה איזושהי רצינות של החיים, מוטב תבין את הסופיות שלהם. זו הכוונה. לא בלי טרגדיה ובלי דרמה ובלי אבסורד ובלי אקזיסטנציות, פשוט אם אדם רוצה ליצור לעצמו איזושהי תבנית שיש בה איזושהי משמעות ולהיות עם משהו שהוא מן הראוי שיהיה כך, אז הוא צריך להכיר את הגבולות של התבנית שנקרא, שבאופן כאוטי כל כך נקראת חיים. זה מה שבעצם אומר מונטיין. וזה מה שאומר בדרך אחרת טולסטוי, כי לטולסטוי יש פתרון של החצי עמוד האחרון של הסיפור שלא מעניין אותנו, לא רלוונטי כאן. אבל זו הסטרוקטורה שנוצקה מראשית הספר, ולכאורה יכולתי לחשוב, ולא התפלא אם כך חשבתי כשקראתי אותו לפני 50 שנה, שפשוט יש פה ניסיון להכניס קצת דרמה, כלומר יש אדם שהולך למות וכולי. עכשיו אני מבין שטעיתי אז לגמרי בפרשנות, כי לא זכרתי, לא קראתי בעמקות מספקת את העמוד האחרון. למעשה איליה הוא היחיד שחי חיים ראויים. לא בגלל שהוא הולך למות, ממש לא. רק בגלל שהוא הולך למות, הוא אפילו לא מספיק חכם כדי להבין את זה. הוא לא אדם, הוא לא פילוסוף, אבל סמלר מבין את זה. ועכשיו אנחנו בסיום, והרופא אומר לו, זהו, הוא מת. לא קראתם אותו לבדיקות? זה לא היו בדיקות. זה פשוט, הוא ידע את זה, ואנחנו יודעים, אנחנו כביכול עושים עוד איזשהו מאמץ, בדיקות. אין טעם במאמץ הזה. שואל סמלר, היה טעם בזה מלכתחילה? הרופא רומז לו שגם מלכתחילה לא היה לזה טעם, כלומר הם לא יכלו להציל את חייו, אבל הם רופאים, לא? אז הם צריכים לנקוט מאמץ או לא? והוא הסכים לזה, כי גם הוא רופא. הוא הבין את חוקי המשחק. למעשה, איליה גרונר הוא פשוט אדם שמכבד את חוקי המשחק מהרגע שהוא החליט לעשות זאת. וכאן אנחנו מתקרבים למפתח הנסתר של הספר. טוב, סמלר אומר, אני רוצה לראות אותו. הרופא אומר, אי אפשר. הוא בחדר המתים. הוא אומר, אני רוצה לראות אותו. והרופא בעצם שואל, ואם לא, אז הוא אומר, אני אעשה מהומה. אתה תעשה מהומה. אז זה לא נראה כאדם שמיומן בכך, ובכל זאת הרופא משתכנע, הוא לא יודע, אולי הוא יעשה מהומה. טוב, אשלח את האחות שלו איתך. 228, סיום ספר, אני קורא את הכל. הם ירדו במעלית, האישה האפורה ומר סמלר, ודרך מעברים תחתיים רצופים בחומר מנומר, דרך מנהרות, עולים ויורדים בשיפועים על פני מעבדות וחדרי אספקה. ובכן, אותה אמת מפורסמת שהיה להוט לה כל כך, הנה עכשיו השיג אותה. שימו לב, כאן המספר אומר לנו בשם סמלר שהוא מתחיל להבין דברים. או היא השיגה אותו. הוא הרגיש שהוא הולך ונהרס, מה שנותר ממנו. הוא בכה בליבו. הוא הלך בצד מהיר שוטף כמנהגו, ממתין בכל פרשת דרכים לאחות המלווה אותו. באוויר רוחש מדיף ריח של גופים, מחלה, תרופות, וחש שהוא מתפורר, שחלקים גדולים בתוכו מתמוגגים, מבעבעים בכאב, שתים ונמוגים. למה כל התיאור המדהים הזה? וכבר הדגשתי בהתפעלות שסולבלו יודע לתפוס את היופי, אפילו המקברי או המורבידי, של כל מה שנמצא מסביב, בעין מובהקת של נטורליסט. עושה עבודה טובה, בדיוק כמו שעשה בלזק בתיאורים שלו. רק היא יותר אידיומטית. וכל כך למה? כי עכשיו רגע לפני שההומניזם עומד לשאת את דברו על ידי איזשהו גילוי של אותו סוד נסתר, יש גם את המציאות. ולכן ברגע האחרון, אתם מבינים, סולבלו יכול היה לרוץ מיד, לעקוף את ההליכה בפרוזדורים, היא מיותרת. זה בדיוק מסוג הדברים שבימאי היום, בימאי מסחרי, מוריד את הקטעים האלה על שולחן העריכה ואומר, מה? תיגש לעניין, לאקשן. אבל יש לנו את זה.
באוויר רוחש מדיח ריח וכולי. ובכן, איליה נסתלק, נשלל ממנו עוד דבר אחד, נגזל ממנו עוד יצור אחד. עוד סיבה אחת לחיות חיים אוזלים והולכים. הוא קיפח את נשימתו, את זה אומר סמלר. האישה קרבה אליו, עוד מאות מטרים במנהרה תת-קרקעית זו המריחה מן הסיוב, בליל אורגני, פטריות, מרקחת טעים. האחות לקחה את מגבעתו של סמלר ואמרה, שם בפנים. על שלט של הדלת היה כתוב PM, פירוש הדבר פוסט מורטם. הם מוכנים לערוך ניתוח של אחר המוות ברגע שתחתום אנג'לה על המסמכים. והיא כמובן תחתום, אנג'לה היא הבת הבכורה, הצאצא בכור. הבה נברר מה לא עלה כשורה, ואחרי כן, שריפת הגבייה. לראות את דוקטור גרונר, איפה? אמר סמלר. המשגיח הצביע על האלונקה, בעלת הגלגלים עליה מוטל איליה. סמלר גילה את פניו של המת. הנחיריים, הקמטים היו כהים מאוד. העיניים העצומות חברות ומלאות. הראש הקרח, חרוש מדרגות של קמטים. בשפתיים נשתלבו מרירות והבא של כניעה. אני חושב שזה הרגע נשגב בספרות כאן אצל סולבלו. השפתיים לא היו נינוחות. הייתה בהם מרירות והבא של כניעה. מרירות, כניעות, אצלך, איך זה במקור? אובידיאנס, ציות. מעניין שהוא תרגם את זה כך. אבל, אני תוהה, האם זה לא היה תרגום מכוון כדי להדגיש? אבל ניקח את המקור, אובידיאנס, ציות. ציות למה? או כניעה למה? ובכן, כניעה לחיים, ציות לנורמות, מרירות למה? כי זה מה שעשית כל חייך? אולי מרירות על כך שהאדם האהוב היחיד עליך, שנתת בו אמון, לא היה פה רגע לפני, כשסוף סוף היית צריך אותו באמת? אולי, אף פעם לא נדע, כיוון שהוא מת. והנה הסיום, הפינאלה, שבו המפתח של ההומניזם החדש. מה אם כן, אני יודע ברגע זה, אני עוד לא יודע כלום, אבל עכשיו יוודע לי. סמלר לחש בליבו. ובכן איליה. ואחר באותו אופן הוא אמר, זכור אלוהים, נשמת איליה גרונר אשר בנכונות רבה ככל האפשר, וגם ככל שיכול, ואף עד לנקודה בלתי נסבלת, ואף בחנק, ואף כשהמוות התקרב, היה להוט, אולי אף באופן ילדותי, ולו יסלח לי על כך, אף בשעבוד מסוים לעשות מה שנדרש ממנו. טוב, הזכרתי קודם את קאנט פעמיים, ולא במקרה, כיוון שהמוסריות של הומניזם, במאה ה-20 יש בתוכה חוב אדיר לקאנט. קאנט כאן, הוא בכלל קאנט, אבל הכוונה לביקורת השנייה, ביקורת, התבונה הפרקטית, הפרקטיקלית, המעשית, הפרקטית, זו הנקודה כאן. הביטוי מעשי בעברית מטעה אותנו. זו ביקורת, הביקורת השנייה עוסקת בבינה של העשייה. לאדם יש גם בינה של עשייה. יש לו בינה של חשיבה, של עיון, של תיאורטיזציות, הקוגניציה לסוגיה, וטוען קאנט, אין סימוכין יותר מדי גדולים לטענה הזאת, המאוד אופטימית, שלאדם גם יש היגיון פנימי זו הבינה, של מה הוא צריך לעשות, זו הכוונה של קאנט, מה הוא צריך לעשות, העשייה, הפרקטי זה הכוונה לא לעשות אקזיט, אלא מה אתה חייב לעשות. והוא אומר כאן איליה, בעצם פונה לאלוהים, לא שהוא אדם שהוא מאמין, והוא פונה לאיזשהו אלוהים פרטי ואומר לו, פה מוטל לפניך מת, והמת הזה יסולח לו, כיוון שמה שהוא עשה, לעתים במורת רוח, לעתים בעל כורחו, אבל הוא עשה את מה שנדרש ממנו. במיטבו היה האיש הזה הרבה יותר טוב לב ממה שיכולתי אני, או אוכל אי פעם להיות במיטבי. אומר בלו, לא תמיד אתה חייב להיות טוב לב, אבל במיטבך ייתכן שיש לך את הסיכוי להיות טוב לב. ואין ספק שגרונר היה. עם החסדים הקטנים שהוא עשה, עם האופן אגב שבו התנהל מול אמיל הנהג, אמיל מעריץ אותו, בהגינות. למעשה מדובר פה על סוג של הגינות,
אבל ההגינות שלא נובעת מכפייה חיצונית או מחינוך גרדה, אלא היא איזושהי איכות פנימית שלא לעשות דברים שהם באמת פסולים, ולהשתדל לעשות את מה שמן הראוי לעשות. האדם הראוי הוא, למרות שזאת טאוטולוגיה, מי שמצליח ליצור בחובו איזשהו מקור כוח שמאפשר לו לעשות את הדבר הראוי. הוא היה מודע שעליו למלא והוא מילא, דרך כל הבלבול וההשפלה המוקיונית של החיים, האלה שדרכם אנו חולפים ביעף, הוא מילא את התנאים של החוזה שלו. התנאים שבתוך תוכי, התנאים שבתוך תוכי ליבו כל אדם יודע מה הם. זו הקביעה הקנטיאנית. יש משהו אוניברסלי בתוך תוכו של כל אדם שהוא יודע מה נכון ומה לא נכון. בתנאים אלה ואחרים. המציאות משתנה כל הזמן. ולכן גם הנכון ולא נכון משתנים כי הם פונקציות של תנאים מגבילים או תנאים משחררים בתוך מציאות אמורפית וכאוטית, שהיא גם מאוד גחמנית וגם מאוד מאוד מקרנית, רנדומלית. ועדיין איזושהי רצועה דינמית בתוך האדם אמורה לרוץ איתו לכל מקום ולהאיר עם א', באיזשהו זרקור פנימי את הראוי. ואיליה הוא מהמעטים שעשו זאת כשיכול היה. כפי שאני יודע את שלי, שכן זוהי האמת, שכולנו אלוהים, יודעים, שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים, אנחנו יודעים, אנחנו יודעים. עד כאן כוכב הלכת של מר סמלר. תודה לכם.